אני חושב, כן, אנחנו בשידור. אני מקווה שהפעם בקבוצה הנכונה גם חנית. אני לא יודעת, אני עוד לא רואה, לי עוד לא קופץ שאנחנו באוויר, יגאל. והיום גם אין אותי שתכתוב היי, ערב טוב. כי אני נותן לך את מלוא השליטה, היום זה הלייב שלך, היום את מארחת, אני לא עושה כלום. הנה, הנה, אני חושבת שאנחנו באוויר. סתם, סתם, אני עדיין אשתף פעולה, למרות הכל. אני כן חושב ש... ויש לנו כבר, נראה לי, איזה 3 צופים. וואו. וואו. יש לכם את זה ביותר הקיץ של אביה? בואו, בואו. לא, חני זה תמיד ככה, הכל בסדר. זה הזמן עכשיו שאנחנו נעשו היכרות אחד עם השני. אבל אני לא פה בדרך כלל, אני לא בלופ הזה. אז תקשיב, ובגלל שאת היום המנחה של האירוע המיוחד הזה, הרבה אנשים מתרגשים והרבה אנשים מצטרפים, ואני צופה פה לייב גואש וסוער, לא כי הנושא שלנו היום סופר מעניין, אלא כי חנית. באמת, הנה, גם אני רואה עכשיו הודעה, יש, הם התחילו, שומעים מעולה. עכשיו, את יודעת, מהרגל של כמה, 3 שנים, אני רגיל כזה שחנית דואר שפר, קופצת הראשונה, בדקה ל9, כבר מוכנה עם הטקסט, ועכשיו אני מקבל את זה מניר רווה, אז תודה רבה לניר, אנחנו שמחים ששומעים ורואים אותנו מצוין, אנחנו נחכה עוד כמה דקות למצטרפים, וחנית, מה אני אמור לעשות עכשיו? מה אני אמור לעשות עכשיו? טוב, אז נתחיל בזה שאני מודה שאני די מתרגשת, כי זאת באמת פעם ראשונה שאני בקבוצה באיזשהו, בפאנל חייתי, תפסתי את הכיסא של יגאל, אז, וגם יגאל קצת מתרגש, אני אגלה לכם, הוא סיפר לי, למרות שהוא פה כל שבוע. מה אבל, קרה לך? אני קול לגמרי. לכיסא הזה. אז יש לנו המון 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 דברים לעבור עליהם, אנחנו בטוחים שלא נזכור ולא נצליח לעבור על הכל, אבל אל תדאגו, מה שאנחנו לא נספיק, בחפירות אני טובה, מחר יגיע פוסט חפירה עם כל מה ששכחתי, איתכם הסליחה או הברכה, לא יודעת, אבל כל אחד יבחר אם לקרוא לו. איזה כיף שאת מדברת, ובינתיים אני לא צריך להגיד לאנשים שצריך לשתף את הלייב ובמקביל לעשות את זה. אנחנו לא יכולים לשתף את הלייב היום, אבל אנחנו גם לא נשתף. אני פשוט עשיתי את זה עכשיו במקביל. את יכולה לבקש מהם שהם גם יעשו את זה? אתם יכולים בבקשה, חברים, מי שיכול לשתף את הלייב כדי להעלות את ה... צפיות ואת האינגייג'מנט שלנו, נשמח שתפרסמו אותו בכל מקום שאתם יכולים כמובן. וכמובן אתם יכולים לנו הודעות, זה גם עוזר לנו. זה לא כמובן. אני רואה לנו הודעות, תגידו שאנחנו נראים טוב, שאנחנו נשמעים טוב, ושאתם רוצים שנתחיל כבר, כי עוד מעט נגמר לי מה להגיד. אז זהו, סתם לא, אף פעם לא נגמר לי מה להגיד. אז אנחנו רואים פה את ספיר, השנייה שכותבת לנו דאש יו שיו, מה הרבה, זה רק אני וניר נשמה, יופי, זה מרגיע אותנו, אין הרבה צופים, רק ספיר וניר היום. היי היי, שומעים, כותבת לנו חנית. חנית, את פה, למה את כותבת לנו שם? אני טוב, אבל הייתי חייבת. אסף מת כותב ערב טוב תותחים, ערב טוב אסף, גל רון, מה שלומך, ערב טוב. ושימון לבני כותב לנו, תנו גז, יאללה, אנחנו מוכנים. טוב, בסדר, נותן גז. אז אנחנו כבר בכמות צופים שאותי מספקת, חנית, על מה אנחנו עושים פה היום? מה אני עושה פה? אז זהו, אז כל הסיפור של לייב איתור מוצרים התחיל אחרי שעשינו פה סדנה חינמית, היא פתחה את סגת הסדנות החינמיות שלנו, יגאל עלה פה עם סדנה לאיתור מוצרים, עשינו 2 מחזורים שלה, והפידבקים היו וואו, כאילו אנשים עפו, ותתפלו לשמוע, יש הרבה מה לחדש בתחום הזה, וגם כשעשיתי סקרים אחרי כל קורס שעשינו, וכל פעם שאנחנו עושים איזה משהו בקבוצה, אני מעבירה שאלונים, ותמיד יש 2 נושאים שחוזרים על עצמם, שאנשים כל הזמן רוצים לשמוע עוד, באמת זה איתור מוצר, במקום השני זה PPC, גם בזה אנחנו מטפלים, אבל כרגע אנחנו מתעסקים באיתור המוצר. אז סבבה. אז באמת התחלנו את תנועת הסדנאות שלנו, משהו ככה ש... קודם כל, יש לנו רגע היסטורי, לי ולחנית, אנחנו שנינו הקמנו את הקבוצה הזאת ביחד, יש לנו היום הרבה חברים שאיתנו נקרא לזה בתים שלנו, בצוות שלנו, האדמינים, כל אחד נותן ערך, באמת, שלא יסולא בפז, אבל אני ואת בעצם התחלנו את הדבר הזה, את הטרנד הזה שנקרא אמזון נונסטופ, ואני אומר את זה בסוג של גאווה ויוהרה. איזה כיף, אנחנו טרנד. אנחנו טרנד לגמרי, אנחנו היום קבוצה של קרוב ל-5,000 איש, מתקרבים לשם, 2.5 באוויר? 3. ועשיתי אין ספור לייבים, לדעתי 10,
ותמיד בעצם אני בריבוע השמאלי שמראיין, אבל היום אני עדיין בריבוע השמאלי, אבל טכנית אני בריבוע הימני המרואיין, ואני הולך פעם ראשונה להציג את התוכן שלי באופן אישי, אתם הולכים לשאול אותי, את הולכת להנחות היום, וזה בעצם גם הלייב הראשון שאני ואת ביחד מנחים אותו, את מערכת אותי, אז יש פה גם איזשהו רגע היסטורי, ובאמת כל הדבר הזה נולד כתוצאה מהסדנה ש... התחילה את עונת הסדנאות, זאת לא בדיוק הייתה מתוכננת להיות סדנה חינמית, אלא הייתה מתוכננת להיות אחת הסדנאות המבוקשות, ביקשו מאיתנו סדנה לאיתור מוצר, אבל אמרנו ככה, בשביל הקהילה שלנו, בשביל הקבוצה שלנו, שווה לפתוח משהו ש... משהו שהוא באמת יהיה ככה בעל ערך, ויפתח את הדבר הזה. ועשינו כבר מאז עוד סדנה, סדנה להשקת מוצר, שהייתה מוצלחת מאוד, ואנחנו ממשיכים, ואנשים פנו אלינו, כמו שאמרת, לא פעם ולא פעמיים, בנושא של סדנה לאיתור נישה, ובכלל חומרים דומים באזור הזה, והחלטנו להרים קודם כל את הלייב הזה, על הסדנה אנחנו נדבר בסוף, ונוסיף עוד כמה דברים, ואנחנו יוצאים לדרך, ונירה וכותב, דבר מאוד נכון, יגאל, אפילו שמכירים אותך, תציג לשנייה את עצמך. אז כמו שאמרתי, אני אחד ממייסדי אמזון נונסטופ ביחד עם חנית, אני מתעסק במסחר אלקטרוני, התחלתי את הדרך שלי בכלל באיבי החל מ-2014, היום אני סוחר במספר פלטפורמות, גם באמזון, פרייבט לייבל, ניהול של מספר חנויות, מתעסק בכל מה שקשור לליווי, הקמה, ניהול, לפני שנתיים גם השקתי קורס דיגיטלי מאוד מוצלח, שהיום פחות אני מוכר ומתמקד בו, אלא עושה דברים בצורה יותר פרטנית, וההתמחות שלי בעצם בתעשייה הזאת, ככה לפחות אני מרגיש, אתם תגידו את זה אחרי שתתנסו בעבודה מולי, ההתמחות שלי זה בעצם ניתוח נישה וחיפוש מוצר, אני מאוד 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 אוהב את זה. אז הכנתי לכם מצגת קטנה, במצגת הזאת אנחנו נדבר על השינויים, מה זה שינויים? על הדברים הנכונים לניתוח ואיתור מוצרים לשנת 2021, ביחס לשנים שהיו בעבר, ואנחנו גם ניגע בכל מיני הרחבות, בכל מיני דרכים לחפש מוצרים, בדרכים שהם קצת מחוץ לקופסה, ובכלל אני פה בשביל לענות לכם על השאלות שלכם, בכל מה שקשור לאזורים האלה של ניתוח מוצר, וניתוח נישה וחיפוש מוצר. אז ברשותכם, אני אעלה עם המצגת, תרגישו חופשיים לשאול אותי, אנחנו נרכז שאלות מדי פעם, אני גם רבע מנחה היום, חנית שלושת רבע מנחה, אני רבע מנחה אז אני רואה את השאלות, אני גם המציג היום, אז לייב מיוחד מאוד, ואני מתחיל במצגת שלנו, ניקח ממש שנייה, חנית את מוכנה? אני מוכנה. יאללה, בואו נצא לדרך, כולם רואים את המצגת עכשיו באוויר, ואנחנו קודם כל נדבר, על מה שונה או מה עדכני באיתור מוצרים וניתוח נישות בשנת 2021, אנחנו נעבור ככה על כמה פרמטרים. קודם כל נכון לשנת 2021 או לחודשים האחרונים, קצב גידול מאוד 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 גבוה בריוויוז ופידבקים. כמו שאתם יודעים, בשנה האחרונה אמזון עשתה איזשהו שינוי קטן, והכניסה עוד איזשהו, נקרא לזה פיצ'ר, שמהיום אתם, זאת אומרת מאותה תקופה, אתם לא צריכים לבוא ולהשאיר ריוויו כתוב, אפשר פשוט לבוא ולתת פידבק על המוצר, כלומר תהליך של הפידבק הוא הרבה יותר פשוט והרבה יותר קל, כלומר בן אדם קונה איזשהו מוצר, הוא מקבל איזשהו מייל, אנחנו הכפתור הזה שאנחנו מבקשים להשאיר פידבק למוצר שלנו, ולבן אדם יש את האופציה או פשוט ללחוץ ולסמן את מספר הכוכבים שהוא רוצה לדרג את המוצר, או לכתוב את התגובה המלאה המילולית. עכשיו, בגלל שהתהליך נהיה יותר פשוט ויותר נגיש לאנשים, אז כמובן שאנשים משאירים פידבקים בקצב הרבה יותר גבוה, זאת אומרת, היחס המרה בין קנייה לפידבק או לריוויו הוא הרבה יותר גבוה. כתוצאה מכך, יכולת החדירה שלנו נהיית יותר בעייתית, יותר מאתגרת. מה זה אומר? אם היום אני סלר שמוכר אלפי יחידות בחודש, אז אני צובר פידבקים בקצב הרבה יותר גבוה ופותח פערים מול החבר'ה החדשים שעדיין מדשדשים ומוכרים. אז נוצר פה איזשהו מצב כזה שבנישות מסוימות כמובן, לא בכל הנישות, שאין מעמד ביניים. יש את אלה שגדלים בקצב מאוד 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 גבוה והפערים מול הקטנים מתרחבים. לכן אנחנו נמצאים שם באיזושהי בעייתיות וזה האתגר הראשון, אבל זה נכון שנת 2021 ואנחנו חייבים לגעת בדבר הזה. מעבר לזה, יש לנו הרבה יותר סלרים חדשים. מדי שנה מצטרפים לאמזון מאות אלפי סלרים, אגב ראיתי היום את ההתפלגות, לא כולם לאמזון ארצות הברית, לדעתי ראיתי שמעל אזור 1.3 מיליון אנשים מצטרפו לאמזון כסלרים ברמה הגלובלית בשנה וחצי האחרונות לדעתי, ורק 15% מהם הלכו לאמזון.com, זה גם איזשהו נתון מאוד מאוד מעניין, אבל עדיין, אם אנחנו מדברים על אמזון.com, אמזון ארצות הברית, אנחנו מדברים על מאות אלפי סלרים חדשים,
שמצטרפים לפלטפורמה, ומן הסתם כל אחד מהם מצטרף לנישה כזאת או אחרת, והם מגדילים את ההיצע, ועל ידי כך גורמים לאיזושהי אינפלציה של נישות מסוימות, כלומר, הרבה מאוד סלרים מגיעים לנישה ספציפית, בגלל שהרבה מאוד סלרים הגיעו, הם מתחילים להגדיל את התחרות, להוריד מחירים, והרבה מאוד פעמים הנישות האלה פשוט נשחקות, והיחידים שמרוויחים שם זה אלה שמוכרים 100, 200, 300 חתיכות ביום, ויכולים להרשות לעצמם לעבוד על פערי רווח מאוד מאוד נמוכים, וזה גם איזשהו אתגר, וזה גם משהו שקורה ב-2021. יגאל, שואלים אותנו מהקהל אם זה אומר שגם הפידבקים של הכוכבים משפיעים על ה-PPC והדירוג. הפידבקים של הכוכבים בסופו של דבר משפיעים על ההמרה, כי בסופו של יום הלקוח קצה, כשהוא רואה כמות פידבקים גדולה יותר, במידה ואנחנו מדברים שוב על ריוויוז או פידבקים באיכות טובה, 4.5 כוכבים, קרוב ל-5 כוכבים, כל מה שמעל 4.3, בסופו של דבר, ככל שיש יותר, זה משפיע על ההמרה של החשיפה, של הצפייה באיזשהו דף מחירה, וכניסה, זאת אומרת הקלקה אליו, וכן, בסופו של דבר זה גם משליך על ה-PPC חד משמעית. אז זה לגבי השאלה הזאת. דבר נוסף שרציתי לגעת בו, הקשחת עמדות של אמזון, יותר רגולציה, יש לנו פה את הצופה נירווה שיכול להנהן עכשיו עם הראש, הרבה מאוד רגולציה, נישות מסוימות שאמזון דורשת אישורים שלעולם לא שמענו עליהם, או סגירת נישות כאלה ואחרות ללא שום קשר לדרישה של אמזון, סתם לצורך העניין, כולנו הרגשנו בחודשים האחרונים שהרבה מאוד מוצרים או הרבה מאוד דפי מחירה ירדו מהאוויר, בגלל הנושא של פסטיסייד, אפילו שאנחנו לא מוכרים מוצרים שהם קשורים להדברה, להרחקת מזיקים, עדיין אנחנו ראינו שהם מוצרים אפילו מוצרים קוסמטיים, לי באופן אישי, קרה מקרה שמוצר קוסמטי, מוצר שהוא טופיקל, ירד בגלל מילה מסוימת, בגלל המילה בקטריה. אז אמזון מקשיחה עמדות בהרבה מאוד דברים, דורשת אישורים, רגולציות, מוצרים, מתחרים מתלוננים, וגם את זה אנחנו צריכים לקחת בחשבון, כשאנחנו נכנסים לאיזשהו נישה או לאיזשהו מוצר, כי היום זה לא מה שהיה פעם, וגם התקשורת מול אמזון היא כבר לא טלפונית, היא כבר לא בצ'אט, והמחלקות לא תמיד זמינות לטפל בדברים בקצב, לפחות שאנחנו רוצים, וכמובן, מי שיש לו שאלות נוספות בנושא הזה, יכול לפנות לניר בהמשך הדרך, ואנחנו מדברים על ניתוח נישות, אנחנו רוצים לדבר על פרמטרים מטר נוסף שהוא קריטי ומאוד מאוד מאוד חזק בשנת 2021, שזה עלייה קיצונית במחירי השילוח. מוכרחה לחזק את זה ולהגיד שזה גם לפי מה שאני הבנתי, המגמה הזאת גם לא הולכת להשתנות והיא רק הולכת... אז זהו, שהדעות הם לשם או לשם, אני בדברים שאין לי כל כך מושג בהם, אני לא יכול להביע דעה, אני רוצה להאמין שדברים יגיעו לאיזשהו, זאת אומרת שהדברים יגיעו עכשיו לאיזשהו פיק, ומכאן והלאה זה ילך ויסתדר. אבל אנחנו עכשיו נמצאים במציאות של עלויות שילוח פשוט נקרא לזה פסיכיות, לא נורמליות. זאת אומרת, הקפיצה היא לא מעלות קונטיינר של $5,000 לעלות קונטיינר של $7,500 או $8,000, לא שזאת עלייה קטנה. אנחנו מדברים היום על עליות של פי 3, אנחנו שומעים על מחירים של $13,000, $14,000, אפילו $15,000, ואם אנחנו מדברים על משלוח אווירי, שפעם זה היה פתרון מצוין לאנשים שהם מאחרים עם הסחורה שלהם, ממהרים לקריסמס, ואומרים לא אכפת לי עכשיו לשלם עוד $2-3, זאת אומרת לגלם עוד $2-3 בתוך העלות של המוצר שלי, אבל העיקר להביא אותו בזמן, היום זה בכלל לא מונח על השולחן, כי אם פעם דיברנו על, על שילוח של אזור $4-5 לקילו באוויר, היום זה בכלל מחירים שהם אסטרונומיים, אני לא צופה שזה ירד בקרוב, ואני לא צופה בכלל, אני לא יודע מה קורה בתעשייה הזאת, אני יודע שיש עניין של מחסור בקונטיינרים, אני יודע שיש עניין של מחסור בכוח אדם, לא יודע, אבל זאת עובדה מוגמרת. כרגע אנחנו צריכים לחשוב הרבה יותר בבחירת המוצר שלנו, על המשקל שלו, על הנפח שלו ועל הזמן, זאת אומרת על הטיפול הלוגיסטי בו. אז כן, חלה עלייה קיצונית וגם בזה אנחנו נצטרך להתחשב. ודבר נוסף, שחל בו עלייה באופן מאוד מאוד טבעי, כתוצאה מעלייה בכמות המוכרים, מן הסתם, יותר מוכרים, יותר אנשים שמתחרים על מילות מפתח, יותר אנשים שמתחרים באוקשנס האלה שמציעים את הביד שלהם, וככל שיש יותר אנשים, מן הסתם, באופן טבעי, עלות הביד עולה, והפרסום אוכל לנו הרבה מאוד פעמים את הרווח, או אפילו מביא אותנו לרווח שלילי בסנריומים מסוימים. לכן, צריך לקחת את זה בחשבון. אגב, מה שאנחנו רואים פה על המסך עכשיו זה עלויות נורמליות של בידים, אנחנו רואים פה ביד של אמזון של 70-80 סנט או באזור הדולר, אבל אנחנו מתמודדים עכשיו בנישות מסוימות עם מילות מפתח פופולריות במחירים הרבה הרבה יותר גבוהים, וגם את זה צריך לקחת בחשבון ולגלם, זה המציאות שלנו ב-2021.
דבר נוסף, בעבר, לא יודע, בעבר הרחוק לקרוא לזה, אנחנו, אני התחלתי את הדרך שלי, שוב, כמו שאמרתי, בעולמות האינטרנט, ב-2014. בעבר, קודם כל, לא היה לנו יותר מדי הדרכה, לא היה לנו יותר מדי חומרים, ועבדנו, כמו שאומרים בשפת העם, אלה בבאלה, בוא נבחר מוצר, בוא נשלח אותו ונראה מה יקרה, למדנו על הדרך. אבל ככה גם היו המתחרים שלנו. זאת אומרת, ההשקעה הכספית לא הייתה גבוהה מדי, המצוינות של החומרים, של התמונות, הצילומים, הגרפיקה, המיומנות בפרסום, כולם היו די חובבנים, ואפשר היה להצליח, ואפשר היה לזוז ולהתקדם, גם בבינוניות. זאת אומרת, טוב זה היה מספיק טוב. היום טוב זה רק מצוין ומעלה. היום אנחנו מתמודדים עם סלרים, לא סתם שמתי פה ככה חבורה של חבר'ה סינים, שרוב המוכרים באמזון היום זה חבר'ה סינים, שיש להם תקציבים, שיש להם יכולות, שיש להם צוותים של עובדים, שיש להם ליוויים מאוד מאוד רציניים, ואנחנו מתמודדים היום כבר לא מול דמויות, ככה נקרא לזה, עם ידע בינוני וככה התנהלות חובבנית. אנחנו מתמודדים היום מול חבר'ה קרישים, בין אם זה חבר'ה שהתחילו רק את הדרך שלהם, עדיין הם עושים שיעורי בית, הם בונים תוכנית עבודה, הם יודעים כבר שאי אפשר להיכנס עם אמזון עם 1,000-2,000 דולר, אלא הם נכנסים עם תקציבים מאוד מאוד רציניים, וצריך לקחת את זה גם בחשבון. שוב, זה לא צריך להבהיל אותנו, אבל זאת עובדה, ואנחנו גם צריכים להתאמץ ולהשתדל יותר כתוצאה מהדבר הזה. אז בשורה התחתונה, אנחנו נמצאים בעולם רווי יותר, אין מה לעשות. יש יותר מתחרים, תקציבי פרסום גבוהים יותר, עלות מחירה גבוהה יותר, אתגרים לוגיסטיים ועלויות שילוח מופרזות כמו שאמרנו, המתחרים הם יותר מיומנים, הנישות הם מונופוליות בחלקן, כי כמו שאמרנו, יש כאלה שמגדילים את הריוויוז שלהם בחודש, זאת אומרת מגיעים, כבר ראיתי מוצרים עם 200 אלף ריוויוז, והחלשים שם מתקדמים בקצב של צמיחה של 30 ריוויו בחודש, והחזקים מתקדמים בקצב צמיחה של 3,000 ריוויוז בחודש. אז זה פערים, ממש פערים שגדלים, ואני לא יודע אם אפשר יהיה לעצור אותם באותם נישות. והקשחת עמדות של אמזון מולנו ברמה הרגולטיבית. אבל היינו קצת באיזושהי קצת מיני אווירה פסימית, אז האם הכל עד כדי כך גרוע? ממש לא. בסדר, זאת המציאות שלנו. ומה לעשות? מי שנשאל אותו, תקשיב, איך היה אמזון ב-2017? יגידו, וואו, היה נפלא, אבל ב-2017, אם אנו שואלים את אותו אדם, הוא היה אומר, תשמעו, ב-2014, אם הייתי מגיע, היה פשוט מדהים. אז אנחנו תמיד מסתכלים אחורה ואומרים שהיה יותר קל, אבל זה לא אומר שעכשיו זה בלתי אפשרי. זאת אומרת, תמיד אנחנו נסתכל קדימה ונתפתח, לכן אנחנו לא צריכים להיות פסימים, פשוט אנחנו צריכים להציג את המציאות כמו שהיא בשנה הזאת. אז בואו נדבר על כמה דברים שהם כן מאזנים את כל הסיפור הזה. כמות הצרכנים קודם כל הולכת וגדלה. מעבר לכך שחשבונות פריים גדלו מאוד בארצות הברית, ולא רק אמריקאים עושים פריים היום, אפילו שהמשלוח המהיר והתנאים הלוגיסטיים הם רלוונטיים יותר לארצות הברית, אבל אגב, קטר... אגב, למי שקרא את הפוסט שכתבתי בנושא הזה השבוע, המנויי פריים, אני חושבת שזו היחידה השנייה או השלישית בגודלה, מבחינת ההכנסות של אמזון ברבעון... התשלום פריים? כן. זה מטורף, זאת אומרת, זה נראה לנו שולי, אנחנו סתם משלמים ככה על איזה שהם דמי מנוי, אבל אמזון פשוט מכניסה מזה הרבה מאוד כסף. עכשיו, כמות הצרכנים, זאת אומרת, מישהו שעושה פריים, הוא מתחייב לאמזון, והמון אנשים התחייבו לתהליך הזה, והמון אנשים ככה התרגלו לבצע רכישות באמזון ובאינטרנט בכלל, זאת אומרת, הייתה פה גם איזשהו שינוי של, תהליך של איזשהו שינוי תפיסה בשנה האחרונה, בעיקר בעקבות הקורונה. אז כמות הצרכנים הולכת וגדלה בארצות הברית ובעולם, כלומר, הביקושים גבוהים יותר מפעם, כלומר, יש יותר אנשים שמתעניינים במה שאנחנו מוכרים, כלומר, יש פה פוטנציאל שוק גדול יותר. אנחנו נמצאים גם בתקופה של אינספור המצאות חדשות, כלומר, אם אנחנו מדברים על כך שתשמעו, אני תמיד נותן את הדוגמה הזאת, אני לא יכול למכור עכשיו יותר מזרן יוגה, אני לא יכול למכור עכשיו יותר עכבר אלחוטי, או לא יודע מה, כיסוי ברביקיו לגריל שלי, אבל אנחנו כבר לא מתמקדים במקומות האלה, ואנחנו תכף נדבר על האידיאולוגיה שלי, אני מקווה שאני אספיק היום כמה שיותר, אבל אנחנו מדברים כל הזמן על נישות חדשות שצומחות או מתחילות את הצמיחה שלהם, ואם אנחנו נחשוב על זה,
יש אין ספור המצאות חדשות, ואני לא מדבר על המצאות כמו ווייז או המצאות של כל מיני סטארט-אפים מטורפים, אני מדבר על מוצרים פשוטים, על מחממי צוואר חשמליים, או על כל מיני אקדחי מסאז' שזה היה להיט לפני שנה, ואף אחד לא הכיר את זה עד לפני כמה שנים, ואנשים התעשרו מהדברים האלה. לכן, אנחנו כן מבינים שאנחנו הולכים להיכנס לאיזשהו מרדף אחר הנישה, נקרא לזה לאיזשהו סוג של גולד מיינינג, לחפש, לסנן, למצוא את היעלומים האלה, אבל הם באים כל הזמן, וברגע שאנחנו יודעים לעבוד עם כלים מסוימים, ומבינים לוגיקה של, את הלוגיקה האלגוריתמית של אמזון, זה קורה, זה חד משמעית יותר קשה ממה שהיה פעם, אבל זה קורה, לכן אנחנו גם בעניין הזה צריכים להיות מאוזנים ואופטימיים. גם לנו יש יותר ניסיון והבנה, ותכנים וחומרים והתמקצעות. אם ניקח את הקבוצה שלנו לדוגמה, שוב, אני לא אובייקטיבי, אבל אני אשתדל להיות כמה שיותר אובייקטיבי, כמות התוכן שאנחנו מעבירים אחד לשני, לא שאני ואת מעבירים, יש פה את ירדן וניר רווה ואלי וינטורה וגלעד ועוד חבר'ה שעושים כל הזמן תכנים, מצטער אם שכחתי מישהו, אבל כל אחד ואחד מהאדמינים שלנו נותן פה איזשהו ערך ואיזשהו תוכן, ואנחנו לומדים ואנחנו מתמקצעים ב-PPC של מאיה, וכל הזמן אנחנו עוברים שלב. זאת אומרת, אנחנו לא נכנסים לאמזון באיזושהי ידיעה של טוב, בוא נראה מה יקרה שם ואז נלמד על הדרך, כי הדרך הזאת תתעלה לנו הרבה כסף ועלולה גם להוריד לנו את המוטיבציה, אבל יש לנו היום המון מקורות מידע, המון עזרה מאחד מהשני, קהילות, וחוץ מזה, חלקנו כבר אחרי מוצא ראשון, שני, אז אנחנו מגיעים עם ניסיון, ואנחנו מגיעים עם ניסיון גם פיננסי, שזאת הייתה אחת הבעיות שאני באופן אישי ראיתי, שקיימת אצל סלרים, שלא תמיד יודעים לתכנן את המלאי שלהם קדימה, לא תמיד יודעים לפזר את ההשקעה שלהם, לא תמיד יודעים מראש לאן הכסף שלהם ילך, וכמה כסף אמור להיכנס. שוב, ברור שאף אחד מאיתנו לא יכול לתכנן את התוכניות שלו באופן מושלם, אנחנו יכולים לחשוב על מחירה של 1,000 יחידות ברבעון, ובסוף אנחנו נמכור פחות או יותר, אבל עדיין אנחנו יודעים לאן הכסף שלנו הולך, אנחנו יודעים כמה כסף אנחנו צריכים לשים על שיווק, על פרסום, משפיענים, בלה בלה בלה, כל הדברים שמסביב. ישנו כבר את הסכמה הזאת בראש, ואנחנו לא בונים עסק שמניב לנו הכנסה פסיבית, במינימום השקעה כספית, דברים שבאמת אולי היו נכונים פעם, כי כן, אני התחלתי את הדרך שלי באמזון ובאינטרנט, בלי ללכת עכשיו לשבור את כל החסכונות שלי, או לפנות לבנק בבקשה להוצאות או להלוואות מאוד גבוהות. אז זה עוד משהו שמאזן אותנו, ודבר נוסף, אני רוצה לתת לכם פה איזושהי עובדה. רק, קודם כל אני אתחיל מהסעיף השני שנמצא שם, רק 45% מהעולם, סליחה, רק 55% מהעולם מחובר לרשת האינטרנט, ו-45% מהעולם עדיין נמצאים בחוץ. תחשבו, זה נתון די הזוי, כמה אנשים יש היום בעולם, חנית? אנחנו מדברים על 8 מיליארד? פחות. פלוס מינוס, אל תתפסו אותי במילה. אז אפשר להגיד שמעל 3 מיליארד עדיין מחוץ לרשת האינטרנט. אז אני לא אומר שמחר כולם יתחברו לאינטרנט, וגם אם הם יתחברו לאינטרנט הם יתחילו לרכוש מאמזון. כי המטבע בארצות הברית זה לא המטבע בהודו, אף על פי שאמזון הודו זאת פלטפורמה מאוד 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 מתפתחת ומאוד מאוד ככה מתמנפת בשנים האחרונות, אבל עדיין תחשבו כמה פוטנציאל של כוח צריכה יש לנו בחוץ, ואם אנחנו עכשיו נעבור לסעיף השני, לפי מחקרים של, לא אני אמרתי, נסדק, נראה לי גוף שאפשר לסמוך עליו, עד שנת 2040, תרבות הצריכה הגלובלית תעבור שינוי קיצוני, ו-95% מהאוכלוסייה, מהאנשים, מהצרכנים, שהיום זה רק 15% של משקי הבית, תעשה, זאת אומרת, 95% מהצריכה תעשה מתוך אתרים ופלטפורמות למסחר אינטרנטי. עכשיו, 2040, נכון, זה נשמע רחוק, אבל זה לא כזה רחוק, כי אני מניח שהרבה מאוד מהאנשים שנמצאים היום בעסקי האינטרנט, או בעסקי המסחר באינטרנט, יהיו גם ב-2040 שם, ותחשבו איזה ערך יש לזה שאתם נמצאים עם, שוב, אני לא רוצה להשתמש במילה נכס דיגיטלי ששחקו אותה ותלשו אותה מהמציאות בחודשים האחרונים, אבל אני עדיין אשתמש בה, תחשבו מה יכול לקרות עוד 20 שנה אם אתם עדיין תהיו בעניינים. אז כן, יש לנו כיוון חיובי, ומה אנחנו רוצים למצוא בעצם, מתוך כל הדברים האלה, זאת אומרת, מתוך כל האבנים האלה שאנחנו עושים את הגולד מיינינג, מתוך כל הדברים שאנחנו מסננים, מה אנחנו רוצים למצוא?
כמובן שאני לא אכנס עכשיו לעומק, כי הדברים שאני מציג פה זה משפטים, זה מילים שהם די נכונים לכל העולמות, שאנחנו מחפשים, היצע נמוך, ביקוש גבוה, תכף נעבור על זה, אבל אנחנו נצטרך לתרגם את זה לשפה האמזונית, כי כשאנחנו מדברים על היצע נמוך, אנחנו צריכים לראות כמה תוצאות יש לפי מילת מפתח מסוימת באמזון, כשאנחנו מדברים על ביקושים, אנחנו צריכים לראות היקפי חיפוש של מילות מפתח, כשאנחנו מדברים על מכפילים, אנחנו צריכים לראות כמה זה מיוצר באליבאבא וכמה עולה משלוח, זאת אומרת, אני לא יכול לקמת את זה עכשיו באופן, שוב, לא בטוח, לא בלייב הזה, באופן די מדויק, אבל יש לי 10 סעיפים, ככה, אם אתם תרצו לראות אותם, באופן מאוד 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 מהיר, אני לא אעבור עליהם עכשיו, זה חלק מהסדנה, אבל יש לי פה 10 סעיפים מאוד מדויקים שלפיהם אני עובד, אם מישהו ירצה אחרי זה לצפות בסדנה הזאת ולשים פאוז על הנקודה הזאת, אתם מוזמנים, אבל יש לי את הסעיפים שלי שבסופו של דבר רוצים לקמת את כל הסיפור הזה, של כל האוקיינוס הזה של אמזון, למצוא נישה, שלמילת מפתח הראשית שלה, או למילות מפתח הראשיות שלה, יש היצע נמוך, כלומר כמות מתחרים נמוכה, יש ביקוש גבוה או מתגבר, שזה בכלל אנחנו אוהבים, אנחנו רואים ככה איזושהי עלייה, ואנחנו יודעים לזהות שהעלייה הזאת הולכת להתגבר, אנחנו רוצים לראות מוצרים שנמכרים לפחות מעל 25 דולר, למה מעל 25 דולר אגב? כי אנחנו נמצאים היום בעידן שמוצרים של 15, 18, גם 20 דולר, קשה מאוד אחרי כל ההוצאות, להישאר שם עם רווחים רציניים, או רווחים שמספקים אותנו, שוב, על זה כמובן אני לא יכול להרחיב עכשיו, יש לי שם תיאוריות מפה והלאה, יכולת חדירה, יכולת חדירה, כשאני מדבר על יכולת חדירה, אני רוצה לראות נישות, שאני לא מתחרה מול מתחרים עם 20 אלף ריוויוז, או 50 אלף ריוויוז, או בממוצע אפילו 1,000 ריוויוז, אני רוצה לראות שכל החבר'ה שם הם די כמוני, מתחילים, וגם החבר'ה המובילים, גם אם הם מובילים עליי בפער, שזה יהיה בפער של 100-200 ריוויוז, ולא של 20 אלף ריוויוז, וגם לא של 1,000. כלומר, כולנו די פחות או יותר באותה מדרגה, באותו דרג. אני רוצה לראות מדגם מחירות, אני רוצה לראות שאותם החבר'ה שכן נמצאים שם, הם מוכרים, הם מייצרים מחירות, כי נורא קל למצוא נישות שרוב המתחרים שם עם מעט מאוד ריוויוז, אבל אני צריך לראות שהם מוכרים, שהם מצליחים באמת לייצר מחירות על בסיס קבוע וחודשי, וכל הדבר הזה שוב, זה מאוד מאוד קצר וממוקד עכשיו, מתנקז למוצר או לנישה עם סיכוי גבוה להצלחה באמזון, שימו לב שאני לא משתמש במילה מוצר מנצח, אני לא ממש מאמין בזה, אבל אני מאמין במושג מוצר עם סיכוי להצלחה, או מוצר ללא סיכויים להצלחה, כי מה שיגרום לו להצליח, כן, הבחירה של המוצר כן תגרום לו, זאת אומרת, לבחירה של המוצר כן יש פקטור מאוד מאוד חזק בהצלחה של העסק, אבל יש כמובן הרבה דברים אחרים, כמו שיווק נכון, פרסום נכון, ועוד מיליון ואחד דברים שכולנו מכירים. אז דיברנו על ההבדלים, ועל השינויים שהעולם הזה עבר ב-21, ואני ככה רוצה שנקפוץ עכשיו לתוך העולם האמזוני, אני אצא מהמצגת ואני אחליף למסך שלי, חנית את מוזמנת בינתיים, אם יש לך שאלות. יש לי שאלות, אני חושבת שבינתיים אין שאלות, שבינתיים היינו במבוא, באמת מעניין אותי לדעת כמה, אתה כל כך הרבה שנים עוסק בתחום הזה, וכבר 7 שנים אמרנו, משהו כזה? משהו כזה, כן. כל הזמן אתה מחפש מוצרים, נורא מעניין לדעת מה השתנה, מה שבכלל השתנה, האופן שבו אתה מחפש מוצר היום שונה מאיך שחיפשת מוצר לפני כן, שנה. כן, עצמי, בגדול, באופן כללי, אני משתדל כמה שיותר להתחשב בתוך כל הפרמטרים האלה שנגעתי בהם עכשיו. פעם היה לי מאוד קל למצוא מוצר, כי הרבה מאוד נישות היו נראות כאלה שכל הזמן מכניסות סלרים חדשים. שנייה, אני הכנסתי את המסך הלא נכון, אני אכניס את המסך של המחשב שלי, סורי, כבר דיברנו על היכולות התמרון שלי בשני דברים ביחד. כן, הנה, יופי, עכשיו רואים את המסך שלי. בואי נקפוץ לכמה נישות, אני הרי, הבטחתי להראות נישות, נכון? כן. יא, בואי נקפוץ לכמה נישות, רואים את המסך שלי, נכון עכשיו? כי אני לא רואה אתכם. אני רואה, מצוין. אז הבטחתי לכם להראות כל מיני נישות. תכף אני אדבר אתכם גם איך מצאתי אותם, איך הגעתי אליהם, אבל יש לי אידיאולוגיה. אני, כמו שאמרתי, רוצה להגיע לנישה שיש לה כמה שפחות מתחרים.
כמה שפחות מתחרים, אני מדבר פה על ריזלטס, אני רוצה לראות שיש לי פה, אין לי פה 30 אלף מתחרים, או גם 4,000 או 5,000 מתחרים, אני רוצה לראות שהשוק שלי קטן, כלומר הסיכוי שלי להתבלט בתוך השוק הזה, הוא הרבה יותר גבוה. בסדר, זה דבר ראשון. כשאני מסתכל פה על המחירים, אני רואה שהמחירים, כן, יש פה מוצרים שנכנסים גם במחיר של 29 דולר ו-25 דולר, כלומר, יש לי סיכוי לא רע בכלל להצלחה כלכלית בתוך הדבר הזה, אנחנו לא ניכנס עכשיו למחשבונים, אבל אני כבר בשלב הזה, זאת אומרת, אני לא שולל את זה בשלב הזה, כי אני אומר, גם אם המוצר עולה לי 4-5 דולר, וזה לא נראה מוצר כל כך מתוחכם או יקר, אני יכול להישאר פה עם רווחים. אגב, למי ששואל מה זה המוצר הזה, חנית, את מכירה את זה בכלל? מה זה, תאורה אחורית? זהו, שזה משהו, זה טרנד חדש, שצומח עכשיו באמזון, ממש בחודשיים של האחרונים. זה לאינסטגרמים וכאלה, זה לאושיות רשת. וזה נקרא Sunset Lamp. כן, זה נקרא Sunset Lamp, זה איזושהי מנורה כזאת שמדמה לך שקיעה בתוך הבית. אני לא יודע למה אנשים רוצים את זה, אני לא יודע למה אנשים צורכים את זה, אני לא יודע מה מיוחד בתוך הדבר הזה. אני דווקא יכולה להסביר אם זה מעניין. אוקיי, בואי תגידי לי את, תשמעי, אני די מדמיין את אנשים יושבים, כן. אינפלואנסרים אוהבים לצלם בכל מיני, הם נורא, יש להם את כל העיגולים האלה שעושים להם אורות מאחורה, זה אחד מהדברים, יש אינפלואנסרים שזה מגניב להם להצטלם באור הזה, אז הם קונים את זה. יכול להיות, אבל אני ראיתי את זה כמשהו שאולי אנשים במקומות קצת יותר חורפיים, שמים את זה בתוך החדר שלהם ומקרינים על הקיר ורוצים להרגיש שהם נמצאים עכשיו באיזושהי שקיעה רומנטית, אולי עם הבדוק שלהם. אבל זה כבר ניכנס לקהלי יד. זה סתם ככה להיכנס לקהלי יד ולבדוק את זה, והפואנטה היא כזאת, זאת נישה מאוד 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 צעירה, מאוד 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 מתפתחת, ותסתכלי, יש פה מוצרים עם 724 מחירות, עם 947 מחירות, עם 366 מחירות, 188, ואם אני אפתח עכשיו ככה את האקס-ריי שלנו שכולנו מכירים, ואנחנו נסתכל פה בפילטר ריזלטס, איזשהו משהו שאני עושה ככה הרבה מאוד פעמים, ואני אסנן רק מוצרים שיש להם עד 200 ריוויו, לא חבר'ה ותיקים מדי, נראה, עשיתי פה איזושהי טעות כנראה, בואי נראה, clear filters, עשיתי עד, כן, עשיתי הכל בסדר, עד 200 review, בין 1 ל-200, אוקיי, אז בואי נעשה את זה פשוט, בצורה שאנחנו נסתכל על זה בעצמנו, אם אנחנו נסתכל על, טוב, את רואה, יש פה איזושהי תקלה כרגע במערכת, כאילו מראה לי שלכל ה-review יש 0 review, לכל המוצרים יש 0 ריוויו. אז אני לא יודע למה זה קורה, בסדר? אנחנו נעשה פה איזשהו ריפרש, ונקווה שזה יסתדר, אבל אם אני אסתכל על ממוצע הריוויו פה, בלי להיכנס אפילו לאיליום, אני רואה שיש פה מוצרים מאוד מצליחים, עם 10 ריוויו, 31 ריוויו, 14 ריוויו, 52 ריוויו, תראי, הם מצליחים לייצר מחירות לא רעות בכלל, 522 מחירות, מוצר עם 180 כבר מייצר 724, ואם אנחנו נסתכל על הגרפים, סתם ככה בשביל העניין, אני מקווה שהיליום לא תאכזב אותי גם עכשיו, ונסתכל מה קורה עם ההיקף חיפוש של המילת מפתח הזאת, את שמה לב לעלייה הקיצונית שהדבר הזה חווה עכשיו? Mm-hmm. יש פה עלייה מאוד מאוד גבוהה, עכשיו אני מסתכל על זה ואני אומר רגע, קריסמס גם לפנינו, יש לנו פה מוצר, שוב אני לא יודע למה היליום מראה לי שהכל על אפס, זה איזושהי תקלה שלא הייתה צריכה לקרות דווקא ברגע הזה, אבל בואי נחליף איזשהו חיפוש, בואי נעשה את זה Sunset Lamp, בלי זה Sunset Lamp, ונקווה שזה יראה עכשיו כמו שצריך, אבל אנחנו מזהים פה ביקושים שהולכים וצומחים, וכנראה יצמחו עוד יותר, אגב, הנה תסתכלי, המילת מפתח הזאת, 284 אלף חיפושים בחודש. עכשיו, ברור לי שזאת היליום, וזה לא חיפושים מדויקים, והם מבססים את ההיקף חיפושים שלהם, על פי כמה פרמטרים שונים, אבל עדיין, אני מייחס את זה לנישות אחרות, אני רואה פה נישה, שימו לב, בצמיחה אדירה. רואים את זה, נכון? עם הריוויו כנראה אנחנו כבר לא נקבל מהיליום את האינפורמציה הזאת עכשיו, כי היא מסמנת את כולם כאפס, אנחנו נתלונן לברדלי בהזדמנות, אבל אולי פשוט היליום לא אוהב להסתנכן עם ג'אנגל סקאוט, כי אני עובד עם כל הכלים,
אבל אנחנו רואים פה באמת תוצאות נפלאות, אנחנו פה רואים באמת נישה שגם אפשר לתת לה כמה בידולים ולחזק אותה. אז בגדול, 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 זאת האידיאולוגיה שלי, לחפש מוצרים שיש שם, זאת אומרת, יש שם כמות מחירות גבוהה, אגב, לא יודע אם ראיתם מעבר לחיפושים הגבוהים, הדף הראשון לבד פה שווה מיליון דולר. ה-Average Review זה לא נכון כמובן, שוב זאת לא תוצאה נכונה, אבל אנחנו מדברים על Average Review, משהו באזור ה-150-200, והרבה מאוד חבר'ה צעירים מצליחים ומתקדמים. כלומר, אם אני מגיע לפה עכשיו בזמן, בחודש, חודשיים הקרובים, אני יכול פה להשאיר את החותם שלי. זה ככה מאוד מאוד בו הקטנה, אני אגב אראה עוד נישות מוצלחות היום, גם בקטע יותר עונתי וגם בקטע שדיברתי על השיטה של ראש לשואלים. תגידי לי אם יש עכשיו בינתיים שאלות. כן, אז זהו, שהאמת היא שגל רון שאל שאלה שגם אני חשבתי עליה והיא מאוד נכונה, שוואלה המוצר הזה באמת נראה מגניב, אבל יש בו איזושהי סכנה שהוא באמת סכנה, כן? הוא יכול להיות שהוא טרנדי, הוא עונתי, שהיום הוא נורא נורא בעלייה, ובעוד חודשיים, נגיד אחרי הקריסמס, אנשים ירצו, לא יודעת מה, מנורה שמדמה פתיתי שלג. חד משמעית. והאם זה מומלץ, כאילו, אם כבר נגענו בנושא, האם כל הנושא הזה של מוצרים עונתיים, זה משהו ששווה להיכנס אליו? תשמעי, בגדול תמיד יש לנו את הסיכון הזה, שקודם כל זה לא בדיוק עונתי, כן? זה טרנדי. כשאנחנו מגלים משהו לפני כולם, תכף נדבר גם איך אנחנו עושים את זה, תמיד... לא, אבל בוא ניקח את זה, סבבה, בוא נעמיק את זה, אז יכול להיות שאולי זה לא ספציפית מוצר עונתי, אבל בוא נתנגיד... אני אענה גם על זה, ואני אענה גם על המוצר העונתי. המוצר העונתי, כן, יש לנו... אז בשני את המוצר העונתי, בוא נדבר על זה. אנחנו מזהים פה איזשהו טרנד, אני לא יכול להגיד רגע לפני כולם, כי כן, יש פה כבר כמות מאוד מאוד גבוהה של סיילרים, אבל רגע לפני שהגל הגדול מגיע. עכשיו, אנחנו יכולים להגיד גם שפופיט זה משהו שהוא מאוד מאוד עונתי, נכון? מכירה את הדבר הזה של הלחיצות של הפקפקים הזה שהילדים מאוד אוהבים היום. אבל אנחנו יודעים שהטרנד יימשך לפחות כמה חודשים, וקריסמס לפנינו. אז מבחינתי שווה לי לקנות את הסיכון סיכוי הזה, כי אולי כן המוצר הזה יישאר לאורך זמן, ואם אני אהיה מספיק טוב ומספיק מיוחד, אני אבנה את עצמי יותר טוב מהמתחרים שנמצאים פה, ואז אני אקח את זה עד סוף הטרנד, וכן, לכל דבר יש טרנד, זאת אומרת, לכל דבר יכול להיות סוף, לכל טרנד יכול להיות איזושהי ירידה מאוד מאוד קיצונית, כמו למשל מוצרי ים המלח שאנחנו חווים בחודשים האחרונים, אבל עדיין היו פה כמה שנים של פימפום ותעשייה של כסף, וכמובן אנחנו נצטרך להיות מאוד ערים לזה, אבל כשאנחנו מסתכלים על הגרפים, אני רוצה שנייה להיכנס ולהראות, הנה, אני נמצא אגב עכשיו בכלי שנקרא Viral Launch, כשאנחנו מסתכלים פה על הגרפים, אנחנו רואים, זאת אומרת, אני כבר עוקב אחרי המוצר הזה חודשיים, יש לו אגב כמה בעיות, בגלל זה גם אני לא נכנסתי לשם, יש כמה סיבות שאני לא שם, אבל תסתכלו, למילות מפתח שלו, יש search volume trend בעלייה גבוהה מאוד. לרוב המילות מפתח יש עלייה מתמשכת בחודשים האחרונים, כלומר יותר ויותר אנשים מגלים את הדבר הזה, ויותר ויותר אנשים מתחילים לקנות את זה. לכן אני לא יכול להרשות לעצמי שלא לשים עליו איזושהי זכוכית מגדלת, ולא להתמקד בו ולא לחשוב שוואלה, תשמעו, הדבר הזה הולך להיות אתנו תקופה ארוכה, ולמה, זאת אומרת, לא יודע אם זה תהיה תקופה ארוכה, אבל לפחות בחודשים הקרובים, ולמה שאני לא אהיה חלק מהתעשייה של הכסף שזה הולך לייצר. לגבי מוצרים עונתיים, בואי ניקח איזשהו מוצר עונתי כזה או אחר, זה מתחבר לנו לנושא שרצינו לדבר. רצינו לדבר על איזושהי חשיבה מחוץ לקופסה, על חשיבה של עסק, שהעסק הזה הוא לא עסק של מוצר אחד או של נישה אחת שמשתלבת ועובדת לאורך כל השנה, אלא מסיבות מסוימות שתכף נמנה אותם, ללכת לעסק שהוא דו-עונתי. כלומר, לבחור שני מוצרים עונתיים, שהם מבחינת החודשים שלהם, מבחינת העונות שלהם, משתלבים באופן מושלם. כלומר, ברגע שמוצר אחד מפסיק לעבוד, מוצר שני מתחיל לעבוד. ואני רוצה קודם כל להגיד למה זה משתלם. כי בואו ניקח את הכובע הזה. מי שיחפש עכשיו באחד הכלים, במכירים, כולם מכירים את הפרודוקט ריסרצ', את הבלק בוקס של היליום, או את הפרודוקט סרט של ג'אנגל סקאוט, לכל אחד מהכלים יש את הדבר הזה היום. מי שיחפש היום מוצרים מצליחים, בחיים לא יציף את המוצר הזה מעל פני השטח. כי כרגע המוצרים האלה לא מוכרים טוב בכלל. אז מה קורה במצב הזה?
שמי שמחפש אומר, לא, זה לא מוצר מעניין, והוא בכלל לא מוצא אותו. כלומר, אין סיכוי שמישהו ייכנס לשם עכשיו. כשמישהו מחפש מוצרים בחורף, הוא כן מוצא את המוצר הזה, אבל מה הוא אומר לעצמו? זה מוצר עונתי. עד שאני אביא אותו, ועד שאני אחליט למכור אותו, כבר תיגמר העונה שלו, אז לא משתלם לי, אני אחשוב על זה שנה הבאה. אז בעצם, הסף חדירה, הסף כניסה למוצרים מהסוג הזה, הוא קצת יותר קל. מסיבה שפחות אנשים, זאת אומרת, הוצף לפחות אנשים בכלים האלה, ופחות אנשים רוצים להיכנס למקומות האלה. עכשיו, אני יכול להגיד לעצמי, בוא ננהל עסק כזה. אני יודע מבעוד מועד שעכשיו אנחנו נמצאים באוגוסט, בעוד חודשיים, חודשיים וחצי, המוצר הזה מתחיל להיות להיט, כנראה שהשקה שלי גם תהיה הרבה יותר קלה, ואני אתחיל למכור את המוצר הזה. המוצר הזה יימשך בערך עד מרץ, אולי עד אפריל, כי יש בארצות הברית אזורים שהחורף שם ככה נמשך הרבה יותר, אם ניקח איזשהו מוצר לדוגמה ונסתכל על הגרף שלו, אנחנו נוכל לראות באופן מדויק. מה קורה שם, כך נגיד את המוצר הזה שכרגע מאוד מדשדש, ואם אנחנו נסתכל בעזרת אחד הכלים, אנחנו נראה, אתם רואים את ה-BSR'ים עכשיו, שהם נוראים, הגרף הירוק זה ה-BSR, ותסתכלו מה קורה פה ספטמבר, בוא נגיד אפילו, כן, בקלוטינג BSR 80,000 זה כבר BSR טוב, אז זה מתחיל לעבוד איפשהו בתחילת נובמבר, ונגמר איפשהו בסוף ינואר. עכשיו, יש לי פה 4 חודשים, מאוד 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 מוצלחים, שיכולת חדירה שלי לנישה כזאת היא מאוד, לא מאוד קלה, אבל יותר קלה מנישות ורבויות אחרות. בזמן שהמוצר הזה מוכר, אני יכול לחשוב על מוצר הבא, על מוצר אביב, ואם אנחנו ניקח לדוגמה, אני יכול להראות לכם את המוצר הזה, שזה איזשהו טרנד שאפשר להגיד התחיל השנה, זה איזשהו מוצר ככה שחופר בעזרת מקדחה, זה איזשהו ביט שמתלבש על מקדחה וחופר בתוך האדמה, וזה משהו שהוא מתאים יותר לאביב, כי באביב אנשים שותלים יותר מוצרים, אנשים חושבים יותר על הגינה שלהם, אנשים ככה יותר מתלהבים לעבוד עם הידיים ולגעת באדמה. ואם אנחנו נסתכל על הגרף של המוצר הזה, אנחנו נראה שהתקופה שלו, התקופה החזקה שלו, היא איפשהו, אי שמה, בואו נסתכל על ה... אני לא רואה פה את התאריך עכשיו, איפשהו מוסתר לי, הנה, התאריכים פה למטה, והתקופה החזקה שלו, אם אנחנו נסתכל פה, אנחנו נראה שזה התחיל אי שם באפריל, והתחיל להידרדר אי שם בספטמבר, וככה גם בערך היה השנה. וגם זאת, נישה יחסית קטנה, עם יחסית מעט ריוויוז, ויחסית הרבה מחירות בתקופת המחירות הטובה שלהם. שימו לב, מוצרים עם 5 ריוויו, עם דירוג לא ממש טוב, מצליחים לייצר פה 542 מחירות. עוד מוצר, במחיר מאוד גבוה, זה מוצר מאוד פשוט, זה כולו חתיכת פלסטיק. מוכר עם 4 ריוויוז, 300 יחידות בחודש, שוב, יש פה עוד אחד, 100 ריוויוז, 249 חתיכות בחודש בממוצע, שוב, זה לא מספרים שהם מטורפים, אבל מספרים לא רעים בכלל, שמוצאים אותנו ככה מחוץ לקופסה, וגורמים לנו לחשוב על עסק קצת קצת מסוג אחר. עכשיו, יש פה גם אתגרים, את בטח שואלת מה האתגרים. האתגר הוא כמובן, הגדול ביותר זה האתגר הלוגיסטי, כי אתה צריך לחשוב על שני דברים, א', לתזמן את המלאי שלך, מבחינת, אני מביא מלאי של 3,000 לעונה, אני חושב שאני הולך למכור 3,000, בסוף מכרתי רק 2,000, נתקעתי עם 1,000, אני צריך לעשות להכל removal order, להעביר הכל למחסן ביניים, לשלם על השנה הזאת, עד העונה הבאה, או להסתדר, לא יודע מה, עם איזשהו מחסן משלך, ובזמן הזה לתכנן את המלאי של המוצר הבא שלך. כמובן, מעונה לעונה זה יהיה הרבה יותר קל, אבל שוב, כמו לכל עסק, גם לצורת העבודה הזאת, יש יתרונות וחסרונות, וכמובן שאני יכול להביא עוד הרבה מאוד מוצרים שיכולים להשתלב מבחינת העונות, לא רק את הדבר הזה, אבל רציתי להראות לכם, אני לא יודע אם אתם מכירים ככה, איזשהו מוצר מחוץ לקופסה. שאלות בינתיים, חנית? לא. אז אני אנצל את התנחת אותי לשתייה, ללגימה, ואני רוצה להראות לכם עוד כמה דברים. בסדר, אנחנו גם רצינו לדבר, על איך אנחנו יכולים לזהות טרנדים, כי נכון, טרנדים זה מסוגן, אבל מה לעשות? בשנת 21, אנחנו לא יכולים למכור, כמו שאמרתי, מזרן יוגה ודברים בנאליים אחרים, אנחנו צריכים לחשוב על עלייה של טרנדים, ואולי נקרא לזה אפילו איזה שהם המצאות. אז אני רוצה לתת לכם דוגמה, ואיך אני עושה את זה. הלכתי למגנט של היליום, כלי למחקר וחיפוש של מילות מפתח, ורשמתי את המילה פט, כי ידעתי שאני לא מחפש מילה ספציפית, אלא אני רוצה חיפוש ותוצאות של מילות מפתח בצורה מאוד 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 רחבה.
כשעשיתי את זה, בואו נעשה את זה מחדש, כי כרגע אצלי זה כבר מפולטר, בואו נעשה חדש, pet, get keywords, נעשה new search, אז אנחנו נראה שאנחנו מקבלים, בדרך כלל אנחנו מקבלים 4,000 מילות מפתח, 3,000 מילות מפתח, תראו כמה אני מקבל עכשיו, זאת בכוונה, חיפוש מאוד מאוד רחב, קיבלתי כמעט 30,000 מילות מפתח. כמובן שאני לא מתכוון לעשות עכשיו סדר בכל המילות מפתח האלה ולעבור אחת אחת, כי אנחנו נסיים בערך ב-2022, ויש לנו מוצרים עונתיים להשיק, אבל מה שאני רוצה לעשות עכשיו, קודם כל לסנן וללכת על מוצרים שיש להם היקף חיפושים לפחות של 2,000 לפי היליום, שזה חיפוש סביר. ופה אנחנו עושים apply, ואנחנו יורדים מ-29,000 תוצאות לאזור ה-1,200, שזאת כבר התקדמות, אפשר להשתלט על זה, אבל אני לא מחפש לעבור על כל המילות מפתח. כי אני מחפש טרנדים, אני מחפש משהו שככה יגרום לי לראות נישה או דרישה או ביקוש לפני כולם. אני עושה פה, מסמן פה את העמודה הבאה, search volume trade, trend over 30 days. זאת אומרת, הוא עכשיו יסמן לי או יסדר לי את המילות מפתח שיש את העלייה הגדולה ביותר בטרנד שלהם ב-30 יום האחרונים. שימו לב, אני לוחץ על זה, ויש לי פה מילת מפתח שחוותה עלייה של 3,933%, שזאת עלייה ענקית, אוקיי? אבל אני לא אסמן את המילה הזאת, כי בדקתי את המוצר הזה ואת המילה הזאת, זה לא היה כל כך רלוונטי, אבל מה שעניין אותי זה דווקא העניין הזה, המילת מפתח שמקבלת 234,000 חיפושים בחודש, שמדברת על אוזניים חמודות לכלבים, ואם אני לוחץ פה... אמריקאים מתים על זה, אין לתאר. תראי לאן אני מגיע. אני מגיע לאיזושהי נישה, עם מוצרים לא ברורים, אני בטוח שלייצר את השטות הזאת עולה מעט מאוד כסף, סליחה שאני קורא לזה שטות, ואני מתחיל לראות פה מוצרים שמתחילים לחוות מחירות טובות. זאת רק ההתחלה, זה טרנד שרק עכשיו אולי מתחיל לרוץ, אולי לא, לא חקרתי את זה לעומק, אבל יש לי פה מוצרים שמוכרים, וככל הנראה ימכרו גם הרבה יותר חזק בחורף, כי מדובר על משהו שהוא גם מחמם לכלב כביכול את האוזניים, זה כאילו אכפת לנו מהכלב וכאילו אנחנו דואגים לו, אבל בתכלס אנחנו רוצים לצלם אותו לאינסטגרם, לטיק טוק, להתלהב ולהסתכל ולהינמס בעצמנו, אז יש פה טרנד שגילינו אותו, יש פה עלייה מאוד גבוהה, אנחנו נמצאים באוגוסט, מוצר מאוד פשוט, מאוד טיפש, סליחה על הביטוי, אולי שווה לנו לרוץ על זה, כי התחרות שלנו פה היא לא רצינית בכלל, ואם אנחנו נסתכל, אין הרבה מתחרים בכלל, יש פה הרבה מוצרים שהם מוצרים כאלה, את יודעת, סתם כיסוי, אבל בלי אוזניים חמודות, הנה, זה ממש אוזניים חמודות, ממש זה מוגלם. איה. מה זה? זה איה. איה, נכון, זה החמור, נכון. כן, זה איה. והדבר הזה מוכר, ועוד לפני החורף אנחנו מדברים על 340 מכירות בחודש. צריך לבוא עם זנה. זה לא סתם איזושהי דרך להסתכל ולחפש טרנדים קצת מחוץ לקופסה. טוב, שאלות בינתיים בשלב הזה? אוקיי, ראיתי ששואל גלרון, איך אני מתחיל לחפש את הנישה? איך אני מתחיל לחפש את הנישה, קורה אפילו, זאת אומרת, כל מי שלמד לעשות את זה אצלי, זה קורה בצורה הפוכה. קודם כל אנחנו לומדים לנתח נישה. כי לפני שאנחנו נדע איך לנתח אותה, ולהסתכל האם הנישה מעניינת או לא, אין טעם לעבור על מוצרים או לחפש. אבל הדרכים שלי לחפש נישה, הם בעיקר בכלים האלה של הבלק בוקס של היליום. אני עובד עם המון כלים, שוב, חיפוש מוצר, של Product Discovery, ב-Search Product Discovery של ה-Viral Lounge, גם Jungle Scout, וגם כל מיני מקורות של... בואו ניתן לכם טיפ נחמד, שאיך אני מחפש מוצרים. נכון, יש את כל הקבוצות האלה שעדיין עובדות בפייסבוק של החלוקות מוצרים, ושלא נדע של כל מיני סינים שמבקשים ריוויו בתמורה למוצר שלהם? מכירה את זה חנית? מכירה קצת את העולם הזה? כן. יופי. אני אוהב להיכנס לקבוצות האלה, אגב יש בטלגרם, יש פייסבוק, יש עוד כל מיני מקומות, יש אתרים, יש פורומים, אני אוהב להיכנס לקבוצות האלה, והקבוצות האלה בעצם נותנות לי, נקרא לזה בחינם, אינפורמציה על כל הסלרים החדשים שהשיקו מוצר ב-30 יום או ב-60 יום האחרונים, ומבקשים להשיק אותו באיזושהי צורה לא הכי קשרה בעולם, אבל עדיין רוצים להשיק אותו.
ומה שאני עושה, אני פשוט מתחיל לעבור על מוצרים, כי מן הסתם, אם המוצר הזה מופיע שם, מי שישיק אותו, עשה איזשהו מחקר, עשה כמה בדיקות, עשה חישוב רווחיות, הוא עשה עבודה. אז אולי, אולי, אולי שם אני אמצא כמה יעלומים, כי מי שכבר בדק בשבילי הוא מקצר לי את התהליכים, ואני בעצם יכול להיכנס בעצמי ולמכור את המוצר הזה אחרי זה, עם איזשהו בידול, עם איזשהו שינוי, עם איזשהו קידום. אז זה עוד איזשהו טיפ, באמת יש לי עשרות מקורות לחיפוש מוצר, חזק מאוד, אני עובד חזק מאוד עם Viral Lounge, אני מאוד אוהב את הכלי הזה, אין לי שום אינטרס לקדם אותו, אני לא עושה אפילייט עם אף אחד, אבל ל-Viral Lounge יש חיפוש קיוורד נפלא, שהוא מראה קיוורדים עם טרנדים חזקים מאוד, ואני מצאתי גם לעצמי שם כמה מוצרים, כמובן צריך לדעת איך לפלטר, אין לנו זמן בלייב הזה להסביר על הלוגיקה של כל אחד ואחד מהפילטרים, של המחירים, של איזה קטגוריות אני בוחר, אבל Viral Lounge נותן לי באמת רעיונות מדהימים, בואו ניקח איזשהו רעיון מפה, תסתכלו על הדנסינג קקטוס הזה, קודם כל הוא רושם לי, תיזהר, תוצאה מאוד מאוד פופולרית, והוא אומר לי, תשמע, יש פה מוצר שמייצר 43 מחירות לריוויו, כלומר מי שיש לו 10 ריוויו יכול לייצר 430 מחירות בחודש, זאת הלוגיקה, שוב זה לא מדויק לרוב, אבל זאת איזושהי אינדיקציה, ממוצע הריוויו הוא 28.7, כלומר כמות מאוד מאוד נמוכה, כי אם למישהו יש 200 או 300 ריוויו, לכל השאר יש כנראה 5-10, אז יש לנו ממוצע ריוויו מאוד מאוד נמוך, כלומר יכולת חדירה מאוד בריאה, ו-average sales נפלא, 460, המחיר סביר, 21, אולי אפשר קצת יותר יקר, אולי אפשר קצת יותר זול, והוא נותן גם ציון לרעיון הזה, כלומר ציון של 5. אנחנו רואים שהיקף חיפושים פה הוא 12,500, ואם אנחנו נבדוק אותו, אנחנו נראה שחלק מהמילות מפתח איפשהו פה הם בצמיחה, גם זה, הנה אתם רואים פה צמיחה של 20% בתקופה האחרונה, זה קקטוס. ואם אנחנו נלחץ ואנחנו ניכנס לנישה הזאת, אנחנו נראה נישה קטנטנה, של 366 מתחרים, צודק גל אם הוא יגיד שאולי מדובר על טרנד, אני לא אומר לכם עכשיו רוצו למכור את המוצר הזה, אבל הדבר הזה זה דבר שאתה, קקטוס שאתה מדבר אליו, והוא מתחיל לרקוד, מתחיל לרקוד איזשהו ריקוד מקסיקני כזה, זה מיועד גם לילדים וגם למבוגרים, זאת אומרת לשים את זה על המשרד, על השולחן במשרד, או... אני לגמרי חושבת על קהל יעד מפוספס של מבוגרים, של משרד, לגמרי חושבת שיש פה קהל יעד מפוספס של... הייטקיסטים וכאלה שיש להם קיוביקס כאלה שיכולים קצת לקשט את זה, לגמרי קהל יעד מבוזבז. נכון, וזה גם אחלה מתנה כזה, אתה יודע, לפעמים אנחנו בתור מבוגרים, אנחנו כבר לא יודעים מה לקנות אחד לשני, אנחנו כבר, אתה יודע, זה כבר, הערך של המתנה זה לא העיקר, העיקר זה שזה יפתיע. נורא חמוד. זה חמוד, זה מחוץ לקופסה, אבל תסתכלו שנייה על המחירות. כל הסלרים פה חדשים, תסתכלו על המחירות, 2,500, 1,200, 1,000 מחירות בחודש, 400, 794, 273, נכון, למוצר הזה יש קצת בעיות, אבל הבעיות נועדו כדי לפתור אותם, וזה היתרון, הדבר הנוסף שאני רוצה לעבור עליו, אגב זאת נישה מרתקת, יש לי הרבה מה לדבר עליה, ולחשוב עליה וגם על בידולים, ולהתלהב מזה שסלרים עם 3 ריביוז מגיעים למחירות כאלה, ושהעלות קליק פה היא לא מאוד מאוד גבוהה, אבל נשאיר את זה בצד. מה שרציתי להגיד, שאנחנו מזהים וקל לראות, שלנישה יש בעיות, יש איזושהי בעיה עם המוצר, אולי המוצר לא עובד, אולי יש שם איזושהי בעיה טכנולוגית, ובעיות נועדו כדי לפתור אותם. ופה אני רוצה לגעת גם באיזושהי תיאוריה שאני קורא לזה להיות ראש לשואלים. כי כמובן, כמו בחיים, גם באמזון אנחנו יכולים לבחור וללכת למקומות החזקים ביותר, וכן, אנחנו יודעים גם לבחור נישות חזקות מאוד, יציבות מאוד, ולא רק טרנדים, שעדיין יש שם הזדמנויות. אבל... יש גם נישות שהן נישות ככה חלשות יותר, פליפיות יותר, תקופתיות יותר, שאם אתה מגיע לשם, ואתה מגיע לשם אפילו שיש כבר סלרים עם לא מעט ריוויוז, והריוויוז שלהם גרועים, כלומר הם לא כל כך פופולריים, הם לא כל כך מצליחים, וכבר אי אפשר לזייף ריוויוז כשיש לך 300-400 ריוויוז, הציון האמיתי שלך כבר מתגלה, זהו, אנשים יודעים שאתה טוב, ואז אתה מגיע, עם ה-10-20 ריוויוז החמודים הראשונים שלך, אני חלילה לא אומר שאנחנו לא עושים אותם בדרך לא קשרה, והריוויוז הראשונים שלך משקפים שהמוצר שלך טוב, ואנשים מרוצים ממך, ואתה מתחיל למכור הרבה יותר מהוותיקים. נתתי לכם דוגמה לנישה כזאת. היה לי פה איפשהו, שימו לב, יש פה נישה, שגם גיליתי אותה באחד הכלים, שזה מלכודת הומנית, לעכברים.
עכשיו אני יודע, חלקכם אומרים, לא בטוח שמותר לנו למכור את המוצר הזה, כי מדובר על פסטיסייד, הרחקת מזיקים, תעזבו את זה כרגע בצד. מדובר פה על פתרון אומני ללכידת עכברים. שימו לב, כשאנחנו מסתכלים פה על הסלרים, אנחנו רואים פה דירוגים מאוד מאוד נמוכים והרבה מאוד בעיות. תחשבו על זה, כשאנחנו נכנסים עכשיו לאזור השואלים הזה, זה לא הרעיות, זה שואלים, לוקחים את כל הפידבקים הלא טובים ומנסים להבין איך למנוע את זה, בין אם זה על ידי עזרת הלקוח מראש שעלולה להיות איזושהי בעיה, או על ידי פירוט הרבה יותר, ברזולוציה הרבה יותר גבוהה של הוראות שימוש, של איך להשתמש במוצר הזה נכון כדי לא להגיע למצב שהוא לא יהיה לנו יעיל, ואנחנו מתחילים למכור את זה במחיר שוויוני עם המעט ריוויוס שלנו, כאשר אנחנו פשוט מובילים נישה שהיא באופן כללי בינונית, אבל היא מוכרת. תכף לא עלו פה עדיין הרנקים, ולא פה עלו פה תוצאות, אני אעשה ריפרש, ואתם תראו את המחירות של הנישה הזאת. עכשיו, מלכודת עכברים, זה משהו שיחסית עובד רוב השנה. בדקתי את זה בחורף קצת פחות, אבל עדיין, זה עונתי, אבל ברמה כזאת שזה גם מתפקד בחורף. עכשיו, תסתכלו על המחירות פה. מוצר, עם דירוג של 2.4, מייצר 489 מחירות. מוצר עם דירוג של 3, מייצר 486 מחירות. מוצרים קצת יותר טובים, בואו ניקח מישהו כזה, אוקיי, מוצר קצת יותר טוב, שמתקרב לדירוג של 3.8, מוכר 1,700 יחידות. עכשיו, זה מוצר טיפש, נורא קל, נורא פשוט, ואני בטוח שהוא גם מהיר לייצור. אז פה אני אומר, חבר'ה, תיכנסו, תחקרו, אני אגב לא חקרתי ולא בדקתי, גיליתי את המוצר הזה רק היום, ויש סיכוי שאין מה לעשות איתו והוא פשוט דפוק, אבל תיכנסו, תחקרו, תשפרו קצת, ותמכרו את ה-8,000 יחידות שלכם בחודש, כי יש לזה ביקוש מטורף, כי אנשים כן רוצים להתרחק מהעכברים, אני בטוח, אבל אנשים כן היום ב-2021 מחפשים פתרונות הומניים. אז זה ככה איזושהי תיאוריה של להיות ראש לשואלים, ויש לי עוד המון דוגמאות, גם לנישות שהן נישות הרבה יותר יציבות ולא טרנדיות. חנית שאלות ביניים, אני רואה שהזמן טס, בוא נק, כשאתה מרועיין, הזמן עובר הרבה, הרבה, הרבה יותר מהר. אני רוצה רק להוסיף, אין לי שאלה, רק להוסיף שאני חושבת שהטיפ הזה שנתת, של באמת, שלקחת את דווקא את הנקודות החלשות של המוצר, ולמנף אותם במוצר שלך, זה טיפ שהוא גאוני לכל דבר ולכל מוצר שאתה מוכר. אגב, בנושא הזה אני חייב להגיד לך עוד משהו, סליחה שאני עוצר אותך. זה לא חייב להיות רק, זאת אומרת, זה לא חייב לדבר רק על מוצרים שהם גרועים באיכות שלהם. לא, אבל זה מה שאני אומרת, זה מה שאני אומרת, שזה נכון לכל מוצר, להסתכל בריוויוז, להסתכל בביקורות, לראות אם רשום, נגיד, סתם אני הולכת עכשיו למוצר אחר, שלא קשור לזה, נגיד מכנסיים, אוקיי, מכנסי, בגד ים, בסדר? בגד ים בצבע ורוד זוהר, אני נוגעת בנקודות רגישות, בסדר? כן. שהולך נגיד ממש טוב, אבל אתה רואה שחוזר הרבה בביקורות שלו, שהצבע דוהה אחרי כביסה. אוקיי, אז אם ניקח את המקום הזה ונעשה בגד ים כזה ונדגיש את זה שהצבע שלו לא דורך לכביסה, זה אוטומטית ייתן לנו עוד נקודות. נכון. אני מסכים איתך לגמרי ואני רוצה להראות עוד דוגמה. אני רוצה להראות לך עוד דוגמה, אני רוצה להראות לכולם עוד דוגמה, סתכלי. אם אנחנו נכנסים עכשיו, יש פה איזושהי נישה גם לא רעה בכלל באוטומוטיב של סיט בלט אקסטנדר, זה משהו שכזה, שוב, מתאים לקהל האמריקאי, כי מה לעשות, הקהל האמריקאי הוא קצת ציבור שפחות שומר על המידות שלו ועל הבריאות שלו, הרבה מאוד אנשים סובלים מעודף משקל, וכן, אנשים צריכים מרחיב לחגורה שלהם, תאמיני או לא. עכשיו, שוב, נישה שעובדת נפלא, 12 ריוויוז, 736 מחירות וזה המובילים, 56 ריוויוז, 452 מחירות וזה אחד המובילים, גם נישה חדשה, גם טרנדית, יש לי מפה ועלה להראות עליה דוגמאות ולהסביר מה מעניין בה. אבל אני רוצה שתקחי ותסתכלי על מוצר אחד. אותו מוצר עם השלושה ריוויוז שמוכר לא רע בכלל, יש לו רק שלוש תמונות, שימי לב לזה, רק שלוש תמונות, ואפילו שאת לא מוכרת באמזון, את יודעת שאפשר הרבה יותר טוב מזה, גם ברמת התמונות וגם ברמת הבולטים. שימי לב כמה בולטים יש לו. ואם, זה לא מאוד מוצלח. אם צופים פה אנשים שמתעסקים מן הסתם בכתיבת תוכן, או ניר שבטוח צופה בנו,
מתעסק בבעיות רגולציה, הוא יודע שאסור גם להשתמש באייקונים האלה, ואסור להוסיף כל מיני כאלה שטויות מקושקשות, אמזון כבר לא אוהבת את זה. עכשיו, מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה סלר, שה-BSR שלו, 2772 בקטגוריה מאוד חזקה באמזון, כלומר, מעיף מאות יחידות בחודש, אם לא יותר מאלף, עם שלוש תמונות, לא מוצלחות, עם שלושה בולטים. בואו נסתכל על התוכן שלו, אם יש פה A+, נחשו מה? אין פה דיסקריפשן, שלא לדבר על A+. עכשיו, מה אני יכול להגיד לכם? מקודם הראיתי לכם מוצר גרוע, שמצליח למכור. יש פה מוצר שהוא טוב, אבל הוא עשוי גרוע, הוא עטוב בעטיפה גרועה, והוא מצליח למכור. מצליח למכור ממש טוב, שימו לב, הוא גם מקום ראשון בניו ריליס באוטומוטיב סידבק אורגנייזרס. כלומר, המוצר הזה מוכר. זאת אומרת, אתם יכולים להיות ראש לשואלים גם ברמת התוכן והוויזואליות של המוצר. כלומר, זה עוד טיפ איך לחפש מוצרים. הרי אם אנחנו נלך עכשיו לבלק בוקס, ואנחנו נסתכל פה על הפילטרים, אתם יכולים להגדיר פה שהדירוג של הריוויו יהיה נמוך יחסית, או כמות התמונות, איפה זה כמות התמונות? הנה, number of images. אני רוצה למצוא מוצרים שמוכרים, ומוצרים שיש להם פחות מארבע תמונות. כלומר, אף על פי שהוא לא משקיע בשיווק שלו, הוא עדיין מצליח לייצר מחירות. את מבינה את העניין הזה, חנית? זה אחלה טיפ. זה אחלה טיפ, אז זה גם איזשהו משהו שאני עושה לא פעם ולא פעמיים. ואם אנחנו כבר פה במסך הזה של ההיליום, למרות שהיליום קצת תרזב אותנו היום עם הזיוב בריביוס. דבר אליו יפה, אני חושב ש... מה זה? דבר אליו יפה, ואז הוא יעבוד. הנה, יאללה, בוא תפתח לנו עכשיו את הדאטה, ותראה לנו את הריביוס. אני בא מלגום לי כוס מים, מסתכל אם יש שאלות. תהיה חבר. שמי, יש לו פחד קהל. אגב, שעשינו את הלייב עם ברדלי, שהוא חתיכת פיגורה שם בהיליום, גם אז ההיליום לא עבד לי טוב. אז מעניין, כנראה שיש לו פחד במה. בואי ננסה פה. את יודעת במה אני רוצה לגעת? לא, זה עדיין מראה לי ריוויו לכולם אפס, אבל... יש לך אחד עם 32. מה זה? יש לך אחד עם 32. כן, אבל גם לכל השאר יש ריוויו, אז אני לא יודע למה זה קורה. אגב, תקלה שלא הכרתי עד היום, אז נורא מעניין, נורא מרתק, אבל זה מראה לנו את התוצאות האלה לא נכונות, וגם פה, כשהאיליום מראה לנו שעשרה מתוך העשרה המתחרים המובילים, יש להם מחזור מעל $5,000, הוא גם אמור להראות לי שמתוך העשרה המתחרים המובילים יש כמות מסוימת של סלרים שיש להם מתחת ל-75 ריוויוז. ואם אנחנו נסתכל על המנורה הזאת, אם היליום עכשיו לא הייתה מזייפת, אז היינו רואים פה איזשהו מספר של 7 או 6 מתוך 10 שיש להם מתחת ל-75 ריוויוז, וזה גם איזשהו פקטור מאוד חזק לנישה שיש לה סיכוי. עדיין לא חקרנו מיליון דברים ויש לי את העשרה סעיפים שלי, ויש לי עוד 9 שעות לדבר על כל הדברים האלה ולקמת את זה בצורה הרבה פחות מפוזרת. אנחנו מפוזרים היום, אין מה לעשות, אבל רק עכשיו אני מבין כמה הלייבים שלנו קצרים, וכמה הרבה דברים אפשר, זאת אומרת כמה מעט דברים אפשר לדחוף, וכמה הרבה דברים אני רוצה ואני לא מספיק. אז בואי נתייחס לשאלה ששאלת היום בקבוצה. רגע, יש לי שאלה עכשיו שאלתה לי, אז אתה תקשיב. סיימנו, אני שמה לב שאנחנו מדברים פה כל הזמן על טרנדים ועל נישות חדשות או קטנות יחסית, עם מעט שחקנים, מעט ריוויוז, ואנחנו מתעכבים על זה. מה קורה עם הנישות הרחבות והוותיקות יותר? כאילו, אוקיי, נכון, שאלה מצוינת. האם זה אומר שלא שווה להיכנס לשם בכלל? כאילו, היית אומר, עזבו אותם, תתקדמו? בואי אני אראה לך נישה, וזאת שאלה מצוינת. וואו, כמה נישות חיפשתי היום, ולא הספקתי להראות אפילו חצי מהם. ישבתי היום יום שלם על תוכנות וחיפשתי נישות. בכל מקרה, תסתכלי. אני הולך פה עכשיו, נגיד, לקופי גריינדר. מה לעשות? אני לא יכול להתמודד עם מישהו שיש לו 4.5 מתוך 5 ו-9,000, או 18, או 8,000. מה לעשות? אני אהיה פה, אני ממש אהיה פה טיפה בים. עכשיו, אני לא אומר שבלונג רן אתה לא יכול להתמודד פה. אם אתה מגיע עם כיס עמוק, ואם אתה מבין שבהתחלה אתה תפרסם, ההוצאות פרסום שלך יגברו על ההכנסות שלך, אתה תצטרך להביא ריוויוז ותתחיל להיות רווחי, או תתחיל להיות פה בתחרות בכלל, אחרי שתגיע ל-300, 400, 500, כמובן גם
אנחנו שוב, מה זה אנחנו נלמד? מי שילמדתי, אנחנו נלמד לשים את הפקטור הזה בכל נישה, מאיזו כמות של ריוויוז אנחנו בכלל מתחילים להיות פקטור במשחק הזה. אבל כרגע אני לא יכול להיות פה פקטור. ואם אני נכנס לפה, אולי עוד שנה, אם אני אעשה את הדברים נכון ואני אתפרע, אני אצליח. אבל נכון לרגע זה, סלר שמוכר, בוא נגיד הוא ב-Home and Kitchen, מקום 1500, מוכר 300 יחידות ביום, 250 יחידות ביום, יש לו ריוויוז מצוינים, הרי הוא מייצר במחיר הרבה יותר זול ממני, ולא אכפת לו גם להרוויח 2 דולר ליחידה כי הוא מוכר המון, אז אני לא יכול לייצר במחירים שלו, אני לא יכול למכור במחירים שלו, ואני לא אטרקטיבי כמוהו, לכן התשובה היא פשוטה, אני יכול להצליח בנישה הזאת, אין נישה שאי אפשר להצליח בה, אבל זה תלוי ביכולת שלכם לממן את התקופה הראשונית של המלאים הראשונים, בהם אתם רק תדאגו להיכנס למשחק. וכמובן שזאת נישה קיצונית, כי פה להיכנס למשחק יעלה המון כסף. יש נישות שלמובילים יש שם 1200, הממוצע זה 600-700, ויש כמה סיילרים חדשים שמצליחים להתברג גם עם מעט ריוויוז. אז כן, כל אחד צריך להתאים את המוצר למידותיו, ופה מדובר גם על עניין תקציב. מה אם אני נותנת פה איזשהו טאצ' עיצובי אחר, נותנת איזה... אז זהו, זה נקודה, בדיוק הנקודה הבאה שרציתי לדבר. יש נישות רוויות, ישנות, אני רוצה להראות אחת, יש לי המון חלונות פתוחים, כי סידרתי את הכל ללייב, הנה. בואו ניקח את הנישה הזאת, לא יודע אם שמעתם עליה. 3D Wooden Puzzles for Adults. זה איזה מין פאזלים כאלה שאולי משחקים עם הילד, או שאולי מרכיבים לבד בבית בזמן הפנוי שלכם, ואז יוצא מוצר נורא יפה, ושמים אותו על, על השולחן במשרד, על הארון, על הארונית, על המדף, זה נורא יפה, אני לפחות בעיניי זה נורא יפה, חלק מהם גם פעילים שאפשר לזרוק שם כזה כדור, שהוא מסתובב, אתה יודעת, משהו כזה שהוא מאוד, מאוד מרגיע בעיניי. עכשיו, זאת נישה שיש פה סלרים של 2000 ריוויוז, של 288 ריוויוז, וגם סלרים שהם מאוד מאוד צעירים של 15 ריוויוז. עכשיו שימי לב, אותו סלר שיש לו 15 ריוויוז, הוא לא כזה סובל מנחיתות מול המתחרים שלו, הוא מוכר פחות או יותר כמוהם. למה? כי פה משחק מאוד הפקטור העיצובי. כי אני לא קונה רק לפי מה שאנשים, זאת אומרת, זה לא עכבר מחשב, זה לא אוזניות, זה לא כפפות אגרוף או דברים, לא יודע, מהתעשייה שלך של הקרוספיט. זה דברים שהם צריכים להיות נעימים לי בעין, ואם זה נעים לי בעין בתמונה, אז יש סיכוי טוב שאני כן אתייחס לריוויוז, אבל זה לא יהיה באותה עוצמת, זאת אומרת, ההחלטה שלי לא תהיה תלותית בריוויוז, כמו בנישות אחרות. כי פה אני יכול לגעת ולהביא את הפן הוויזואלי שלי, זה יכול להיות פה, זה יכול להיות תמונות לקיר, זה יכול להיות פאזלים, זה יכול להיות מיליון ואחד דברים, וזה דיברתי שכתבנו שנכון, אנחנו עושים מוצרי OEM, ואז הופכים אותם לפרייבט לייבל. כלומר, רוב הזמן אנחנו לא יכולים לבוא להביא את את המולד שלנו ולייצר מוצר מאפס. אבל כשאנחנו מדברים על נישה עיצובית, שהמוצרים די דומים, אבל העיצובים שונים, ואנחנו כן יכולים להביע את עצמנו, בעזרת אפילו ציור שאנחנו קונים משאטרסטוק ומטמיעים על איזשהו פאזל, או על איזשהם קוביות לילדים, אז שמה אנחנו כן יכולים להיכנס למקומות רוחביים. זאת התשובה שלי, איפה עוד אנחנו יכולים להיכנס למקומות רוחביים? שוב, כמעט בכל מקום, אבל תלוי בתקציב, ביכולת ובסבלנות שלנו. אז בעצם אתה אומר שלהיכנס לנישות שהן יותר רחבות זה כן אפשרי, בהנחה שאנחנו יכולים לבדל את עצמנו ברמת משמעית. שתוכל להתחרות בכל היתר. חד משמעית. כל נישה, בסופו של דבר, אני אשים לי פקטור של אוקיי, פה השחקנים מתחילים לשחק רק במחיר כזה, כשהם עוברים את כמות ריוויוז כזאת, ושהם מתפקדים בצורה כזאת. ואז אני אומר, אוקיי, כמה זמן ייקח לי להגיע? כמה חלוקות אני צריך לעשות? אגב, היליום נותנת לנו פקטורים למילות מפתח, כמה חלוקות אנחנו צריכים לעשות בשמונה ימים כדי להגיע לדף ראשון. אז אני יכול לבדוק את העלויות שלי של החלוקות, מה זה לבדוק? אני יכול להעריך את העלויות שלי של החלוקות, של אולי קליקים על מילות מפתח, לחשב יחסי המרה, של פחות או יותר, כמה הולכים להקליק עליי, וכמה מתוכם הולכים לרכוש, שוב, אנחנו לא נהיה מדויקים שם, זה אף פעם לא תואם את המציאות, אבל לפחות אנחנו יכולים לדעת אם התקציב שלנו פה צריך להיות 8 עד 10,000 דולר של סחורה פלוס שיווק, או השלב הבא של 10 עד 20, או השלב הבא של 20 עד 40, או מאלה של 50 אלף דולר פלוס. אני יכול להגיד לכם שאני מצאתי מוצר, שאני לא אראה אותו פה, ואני מאוד אוהב אותו, התקציב שם הוא אדיר, אבל ההזדמנות שם היא ענקית, אבל מי שאין לו, זאת אומרת, ההזדמנות באמת ענקית, אבל מי שאין לו תקציב תואם להשקה של מוצר כזה, חבל על הזמן שלכם, כי עצם הטוב
וההצלחה של המוצר הזה לא נותן כלום. יש פה עניין גם של להתאים את המוצר למידותיך. בסדר? יש פה איזושהי שאלה של גל, לפרקטיקה של החיפושים. אני ברנד בקטגוריה מסוימת, האם אפשר להרחיב קטגוריות לברנד, מה התהליך וכמה זמן זה לוקח? האם אפשר להרחיב קטגוריות לברנד? כן. מה התהליך וכמה זמן זה לוקח? שאלה. אוקיי, בוא נראה. זאת אומרת, השאלה היא האם אפשר להכניס מוצרים נוספים, לתוך הברנד שלך ב-USPTO, כלומר ברישום טריידמרק? אני מניח שזאת השאלה, אני חושב שזה לוקח פחות או יותר, כמו רישום של טריידמרק מחדש, של בדיקה, האם יש לך מתחרים תחת אותו ברנד, והאם יש עירורים או אין, אבל קטונתי, את הדברים האלה בדרך כלל אני עושה דרך עורך דין, אם מישהו יודע בקהל, אני לא רוצה לענות על משהו שאני לא בטוח בו ב-100%. בקיצור, גל, דבר עם יעל קבילי. יגאל, אני חושבת שכדאי, רגע לפני שאנחנו מתכנסים, יש פה המון המון שאלות על הכלים שאתה משתמש, ואתה באמת קופץ כל הזמן מחלון לחלון. אני קופץ ואני מתפזר, ואני גם רוצה לראות שנגעתי בכל הדברים, בגלל זה אני קופץ המון. אז לא, הכל בסדר, אני חושבת שכדאי, אנשים גם שואלים לעשות איזשהו סדר, ואולי תספר לחברים פה באיזה כלים אתה ממליץ להשתמש. אז אצלי זה ככה, אצלי זה ככה, אל תשאלו למה, ואני חי את העולם הזה ואני עושה את זה כל הזמן, אני גם מחפש מוצרים אגב בהזמנה ללקוחות, אז די נקרא לזה הכרחי שיהיה לי את כל הארגז כלים הזה, אני ממש עושה חיפוש לפי פרמטרים. אתה ממליץ, גם לבן אדם שעובד בבית ומחפש באופן עצמאי, אתה ממליץ להשתמש בכל הכלים? לא, או שעם יד על הלב אתה חושב שלא עוצר? לא, כי רוב הכלים מרכזים את אותן הפעולות. רוב הכלים מרכזים את אותן הפעולות. אני, אבל אצלי איכשהו נוצר מצב, זה הרגלי העבודה, שמוצרים אני אוהב לחפש בווייר לאונג' את הריכוז של התוצאות, אני אוהב לראות באקסרי, למרות שהוא יחזב אותי היום מאוד מאוד מאוד, אני כועס עליו, עם הריוויו שלו, אבל זה מה שאני אוהב לעשות, זה נגיד הכי נוח לי לראות את הטרנדים של החיפושים, לסנן פה, אני מאוד אוהב את האקסרי של היליום, אני גם אוהב מאוד לחקור ריוויוז בעזרתו, את רואה פה את הריוויו אינסייט, מי שמכיר, מי שלא בסדנה, כמובן אני מסביר על זה בצורה מאוד מאוד רחבה, אני עובד גם המון עם גוגל טרנדס אגב, שוב, זה לא כלי בדיוק בתשלום או איזה כלי לאמזון. גוגל טרנד הוא אחלה כלי לאתר בטרנדים חדשים, יכול להיות ששווה להעמיק בו בפורמט אחר. יש הרבה מה לדבר עליו. גוגל טרנד הוא נכון להכל. נכון. ובאמת, זה אחד הכלים האהובים עליי באינטרנט, ובאמת אני שילמתי גם לאלקסה וגם לסימילר ווב, וגם לכל האמזון, בסוף הכלי החינמי הזה נותן לי הרבה מאוד פתרונות. אני משתמש בג'אנגל סקאוט, אני מאוד אוהב את ג'אנגל סקאוט, ואני גם משלם לקיפה, שוב, אני יודע שאתם חושבים שאני פסיכופת בקטע של הכלים. אבל אם אתה צריך נגיד להתכנס, ואתה אומר לאנשים פה איזה תוכנות בעיניך הם המאסט. אני חושב שג'אנגל סקאוט או היליום לבד, כבודדים זה מספיק מעל ומעבר. מספיק מעל ומעבר. לא צריך יותר מזה, וכל השאר כמובן אפשר לעשות השלמות דרך כלים חינמיים באינטרנט, אבל אני, בוא נגיד שיש לי קיצורי דרך, אני אשים את זה ככה פה על השולחן, יש לי קיצורי דרך, אני אסביר עליהם למי שירצה כשנדבר על הסדנה, להגיע, לקבל אינפורמציה מכלים שונים ללא הוצאות מיותרות. בסדר? מעניין. זה מעניין. זהו, כמובן שלא הסברתי איך אני מתחיל את החיפוש של המוצר, מה הפילטרים שאני שם, איך אני מנתח אותו, אבל מה לעשות? שעה, טסה לנו. אנחנו לא יכולים לקסות כל כך הרבה, רגע יש לנו, לפני שאנחנו נתקדם לדבר קצת על הסדנה, כי אני רוצה שנדבר על זה, חברים, אם יש לכם שאלות, זה זמן ממש טוב לכתוב אותם, אפשר להתחיל, אני רואה שגלעד שואל אותנו. שנייה, אני אסגור פה את המסך שלי. אוקיי, אז עכשיו אני רואה שגלעד שלח, אם עכשיו הרצתי מוצר במשך 4 חודשים, ואני חש שהוא לא הולך לפרוץ, האם יש דרך להרדים או לגמור את המלאי שלו, ולמצוא מוצר אחר שיכול להכניס אותי למחירות יותר גבוהות, כמובן עם התקציב הקיים למוצר שאני מריץ עכשיו. שוב, אני לא מכיר את התקציב הקיים, אני לא מכיר את המוצר שאתה מריץ עכשיו, ושוב, אם במידה ואנחנו רואים שהמתחרים כן מצליחים למכור, כי קרה לי מצב כזה שפנה אלי לקוח, לדעתי הוא גם צופה פה,
ואמר לי, תשמע, יש לי פה איזשהו מוצר שהבאתי, הוא היה נראה לי סופר מגניב, והוא לא הולך כל כך טוב, אתה יכול לבדוק למה? הבדיקה שלי ערכה בערך דקה, כי הסתכלתי על הנישה, הסתכלתי על המוכר החזק ביותר בנישה, שזה היה מוכר של 150 מחירות בחודש, הסתכלתי על המילת מפתח שהיקף החיפושים שם היה מאוד מאוד נמוך, ואמרתי לו, אחי, תשמע, תעיף את הסחורה החוצה, או שתיקח אותה לגריסה, כי אתה לא הולך למכור את זה בקרוב, הפוטנציאל שלך, תקרת זכוכית היא מאוד נמוכה. במידה וכן המתחרים שלך בנישה שלך מצליחים לייצר מחירות טובות, והמוצר שלך נראה בסדר, למרות שצריך לראות גם למה הוא לא מוכר. האם זה הוויזואליות שלו, האם זה נראות שלו, האם זה קמפיין PPC שאתה מנהל, האם ההשקה שעשית לא טובה, האם הריביוז לא טובים, המון דברים. אבל במידה וכן יש תקרת זכוכית טובה ויש לוגיקה לחשוב שאפשר למכור כמויות של המוצר הזה, אז כן, כמובן להגביר תקציבים, לעשות קופונים מאוד משמעותיים, לא בטוח שהורדת מחיר מביאה למחירות יותר גבוהות, לפעמים הורדת מחיר קיצונית מביאה למחירות מאוד גבוהות, כי אנשים לא אכפת להם לנסות כשזה נורא נורא זול, אבל כן, זה הדרכים, לקחת את המוצר, להגביר תקציבי פרסום, קצת חלוקות, קצת אולי ריביטים, אבל אנחנו כבר מדברים על השקה, וזה מוצר שאנחנו רוצים לחסל. ובמידה ואנחנו רואים שכל הקופונים וכל הפרסום וכל ההוצאות החודשיות יגברו על העלות של המלאי, לפעמים אני אומר, תחסכו מהזמן שלכם, מהכאב ראש שלכם, הרבה פעמים ראיתי שזה במצטבר יוצא יותר משתלם, תגרסו, אין מה לעשות. בסדר? עושים טעויות, לומדים מהם ומתקדמים מעלה. אוקיי, אני לא רואה שיש לנו עוד שאלות. חברים, יש לכם, אתם יכולים להעלות אותם, בינתיים אני רוצה לחזור למצגת שלנו. ולדבר קצת, קצת, קצת על הסדנה. אוקיי, אני אעשה את זה שניונת. Share screen, אוקיי. אז ככה, אני, תשימו את הסדנה הזאת בערך לפני כמה, 3-4 חודשים, חנית? אני אתחיל, תשמעו, האמת היא שאלינו את הסדנה הזאת, כמו שאמרתי בהתחלה, עשינו אותה כפתיח לסדנאות של הקבוצה, מאז כבר היו כמה וכמה סדנאות, היא הייתה מאוד מאוד מוצלחת, עשינו לה שני מחזורים, והאמת היא שמאז שהיא ירדה, כל הזמן שואלים אותי מתי היא תהיה שוב, היא באמת הייתה ממש ממש טובה. אז אני לא הולכת לשווק את זה יותר מדי, רק באמת הכי יוצא המזלג, אנחנו פותחים את הסדנה למחזור נוסף, הפעם הסדנה כן תהיה בתשלום, היא לא תהיה בחינם, אבל היא תהיה קצת שונה, היא תהיה יותר ארוכה ויותר מקיפה, בסדנה אני נותנת על קצה המזלג, אחר כך אתה תצטרף, זו הולכת להיות סדנה שמתקיימת בפורמט של זום, זה מה שהכי הולך עכשיו, אין מה לעשות, קורונה וזה, זה יהיה 3 מפגשים, 3 שעות בערך כל אחת, עם סקירה מאוד מאוד מפורטת של כל תהליך איתור המוצרים והנישות באמזון, שלפי אני מאמין והשיטה של איגל, זה יתקיים בסוף החודש, ב-25, 29 והראשון לחודש, בשעות הערב, מ-8 ל-11, כן חשוב לי לציין לטובת כל מי שגר בחול, לא יכול להתחייב על הגעה למפגשים, אנחנו מקשיבים לכם, אנחנו מבינים שאתם רוצים גם את ההקלטות, אז כל המפגשים שלנו מוקלטים, יועלו לאתר שלנו, ותהיה לכם גישה של שאנחנו מתחייבים על שנה לפחות, אולי יותר. לא שנה, בואי נהיה מדויקים, הסקולר שלי זאת מערכת לאחסון קורסים, אני קונה את זה כל פעם שנה, אני קונה את זה ביולי, אז זה בערך 340 ימים מהיום, בסדר זה יהיה. בכל הנראה יהיה יותר, אבל היא תהיה זמינה, אז בכל מקרה אני באמת מאמינה שכל הנושאים שאנחנו מלמדים, זה נושאים שהם גם ככה נורא דינמיים ועוד שנה, זה גם לא יהיה כל כך אקטואלי, אבל בגדול אנחנו מתחייבים לפחות ל-340 יום, כמו שיגאל אמר שזה יישאר באוויר, אז בעצם המחיר כולל גם כניסה למפגשים האלה, וגם צפייה מתי שאתם רוצים ומאיפה שאתם רוצים במפגשים. אנחנו נותנים, רצינו לתת יותר, ישבנו ודיברנו על זה, מצאנו שני דברים, אז יגאל אמר שבמסגרת הסדנה הוא הולך לחשוף 3 מוצרים בעלי סיכויי הצלחה גבוהים נכון להיום, אקטואליים, לקצר לכם את הדרך מה שנקרא, ונתנו בלי שום קשר לזה, למי שהחליט להירשם עד יום חמישי, יקבל הנחה של 10% על הקורס. זהו, עד יום חמישי זה עד סוף היום, מחר עד חצות. כן.
מחר עד חצות, הנחה של 10%, שזה במקום 800, כמה חנית אמרנו? המחיר של הסדנה הוא 879 שקלים, נדמה לי. פחות 10%. פחות 10%. המחיר כרגע שמעודכן כרגע באתר הוא המחיר המוזל, הוא פשוט ישתנה ביום שישי. אין מה לפנות אלינו כי אנחנו לא שולטים בזה, זה פשוט ישתנה. אני כן אשים לכם עכשיו את הלינק לעמוד נחיתה בצ'אט, שתוכלו לקרוא את כל הפרטים, ומי שרוצה לשמוע על זה יותר גם כמובן מוזמן לפנות אליי או אל יגאל. וזהו, הייתי רוצה שיגאל קצת תדבר על מה הולך להיות שם, מה הולך להיות שם חדש, לתכנים. אז אני ככה, אני רוצה להגיד קודם כל ש... אמנם הלייב הזה כן היה אמור לעשות סדר לאנשים קצת בעניין של חיפוש מוצר, אבל יש שם המון, ואני התפזרתי כי רציתי גם להראות את הדוגמאות, וגם את הדברים מחוץ לקופסה, וגם את הייחודיות, וגם מוצרים רוחביים, וגם מוצרים טרנדים. אני רוצה להראות פשוט ככה את הפלואו שלנו, של הסדנה, כי שם אני באמת אתחיל בצורה מאוד מאוד מסודרת ומאוד מאוד לעוסה. אני אתחיל ממש תוכנות וכלים, של במה אני משתמש, מה ארגז כלים שלי, איך אני עושה את זה. כמובן, המטרה בתוכנות וכלים זה לא לגרום לכם לשלם לכל העולם, אלא להתרכז במקום אחד ובמקום הכי יעיל. אחרי זה הגדרה תיאורטית, לפני חיפוש מוצרים, לפני מקורות, לפני מחוץ לקופסה, מה אני מחפש באופן מדויק. כמה ריוויוז אני רוצה מינימום, כמה אני רוצה מקסימום, למה מוצר במחיר כזה או למה במחיר אחר. איך אנחנו משתמשים בתוכנות האלה כשאנחנו מגדירים ובודקים את הנישות בעזרת העשרה סעיפים שהראיתי לכם מקודם, ממש עוברים סעיף סעיף, כן, לא, ציון, ממש כאילו עובדים בסדר כרונולוגי ומסבירים כל אחד ואחד מסעיפים ומגדירים אותו. בשלב הבא, אחרי שאנחנו נלמד לנתח נישות ואחרי שאנחנו נלמד להשתמש בכלים האלה, אנחנו נתחיל לחפש מקורות לקבלת רעיונות למוצרים, בידולים, הסתכלות חיציונית על נישה, פקטורים, כמו שאמרתי לכם, מה הפקטור כדי להצליח ככה, מה התקציב שצריך כדי להצליח פה, ניתוח נישות, בדיקת שאלות ותשובות בדפי מחירה, בדיקת ריוויוס חיוביים, ריוויוס שליליים, על ידי ככה עסקה וחשיבה על בידולים, כמובן בידולים שהם ריאליים, ולא לקחת עכשיו בקבוק מים ולחבר לו דרון ושהוא יתופף עליכם כל בוקר, בידולים שהם הגיוניים, מחקר מילות מפתח, היקפי חיפוש, טרנדים, כמו מהמעט שהראיתי לכם היום, אפיון הלקוח שלנו, אני אמרתי קקטוס רוקד לילדים, חנית אמרה למבוגרים, אני אמרתי סנסט למפ לשקיעה, חנית אמרה בכלל לבלוגרים, לא יודע, אבל יש לנו את כל הדרכים להבין מי הקהל היעד שלנו, וכמובן נדבר על השיטות של להיות ראש לשואלים בצורה הרבה יותר רחבה, שני עוסקים עונתיים, פרמטרים הפוכים, מה שאנחנו מגדירים, אולי לקחת ולהגדיר הפוך, נישות בעלות מגבלות, וכמובן שאנחנו, אם יישאר זמן, נעשה איזשהו חיפוש ביחד, ככה ניקח כמה דקות, 10-20 דקות בסוף הסדנה, ונעשה כמה חיפושים, כאשר אני מכין מבעוד מועד פקטורים לחיפוש, כדי להביא אתכם לחיפושים האיכותיים ביותר. אז שם זה באמת יהיה הרבה יותר ממוקד, ואני מתחייב שכל מי שיצא משם הוא באמת ידע לחפש מוצר, ויהיו לו את הכלים כדי למצוא מוצר עם סיכוי הצלחה גבוהים, וזהו, פה אני עוצר ולא נרחיב על זה יותר. זהו, לא נרחיב על זה מעבר לזה, כמובן שכשאלות כל דבר אתם מוזמנים לפנות אליי, רק יזכיר את ההטבה שיש לנו עד מחר בחצות בעצם, ואני רוצה רגע לפני שאנחנו הולכים, אני רוצה להזכיר לכל מי שנרשם לסדנה של... מאיה רווה מחר של ה-PPC, לא מחר, הסדנה של ה-PPC למתקדמים הייתה אמורה להיות בתחילת שבוע, והיא זזה ליום חמישי, אז אני מזכירה לכל מי שמשתתף שמחר יש לנו סדנת PPC עם מאיה, אין לנו חדר, יש לנו סדנת PPC, אני רוצה גם להגיד תודה לירדן, לירדן רוט שעשתה היום סדנת פייבר מדהימה, אני כבר אומרת לכם, היא הייתה ממש מוצלחת, אני לא מפסיקה לקבל מחמאות עליה, אני אפתח, כן, יש ביקוש מאוד גדול, כל מי שביקש, הכל סבבה, אני פותחת עוד סדנה, אני אעדכן אתכם מחר או מחרתיים מתי, אבל כן יהיה עוד מחזור לפייבר. מעבר לזה, יש לנו הרבה מאוד אירועים חדשים בקהילה, אני רואה שיש קצת בלבול, שזה טוב ורע, אז מחר אני אעשה איזשהו פוסט סדר כזה, ואני אנעץ אותו, כדי שתבינו מה יש פחות או יותר, אני מנסה לעשות איזשהו סדר ולשים כל מיני, את כל הסדנאות החינמיות נגיד באותו יום, זה בדרך כלל ביום רביעי,
לייבים הם בדרך כלל ביום שלישי, יש לנו את החדר כמובן בימי חמישי קבוע. אני אעשה פוסט נאוץ, אני אסביר בדיוק מה כל דבר אומר, למי זה מיועד וכולי, ושוב, למי שיודע ולמי שמכיר, אני די נחמדה, אתם תרגישו בנוח לכתוב לי מה שאתם רוצים, לשאול אותי כל שאלה, אני אענה על כל דבר. טוב, רק שאלה אחרונה ששאלה פה אורלי, האם מדובר בנושאים שלא מכוסים בקורס הדיגיטלי של ליגל? כן, כי דברים משתנים ואנחנו מדברים כבר על שנה אחורה שזה לא נראה, זאת אומרת, זה כן אותם נושאים, אבל המודול הזה של החיפוש מוצר הוא יהיה הרבה יותר רחב, הרבה יותר ממוקד והרבה יותר מתאים ל-2021. כמו שאמרנו, זה גם כמו שאמרנו בתחילת הלייב, מה שנכון היום הוא, אנחנו, יש משפט שאומר שאין דבר כזה בחיים לעמוד במקום, לא יודעת אם אתם מכירים אותו. זה או ללכת קדימה או ללכת אחורה, כי אם אנחנו עומדים במקום, אנחנו בהכרח הולכים אחורה. העולם תמיד מתקדם, הדברים תמיד משתנים. אז מה שהיה נכון לפני שנה, יכול להיות שהוא עדיין נכון עכשיו, אבל יש לו תוספות. זהו, ואני רוצה להגיד עוד דבר אחד, תודה רבה לכל האדמינים שלנו, שמביאים פה תכנים, העונת סדנאות הזאת זה דבר מטורף, אנחנו נותנים סדנאות חינמיות, הסדנה של פייבר מחוץ לקופסה, ה-PPC של מאיה, הרבה מאוד מתחילים שמתחילים להרגיש את עצמם טבעיים מאוד בקבוצה, תודה רבה לכל האדמינים, ויאללה חברים, יש לנו עוד הרבה למה לחכות, גם אחרי הסדנה הזאת יגיעו עוד הרבה סדנאות חינמיות ובתשלום, מאוד מועילות ומאוד חזקות. מחר אני מפרסמת הרשמה לעוד אחת. ותודה לחנית שמנצחת על כל המקהלה הזאת, ויום לילה מול המחשב, באמת, תודה חנית. באהבה. יאללה חברים, תודה רבה. לילה טוב.